Thank you, אבא. Thank you, אבא, thank you. שלי. אני... אתה מדבר איתו באנגלית? Yeah. וואו. You're supposed to talk to me in language, you know. Thank you, אבא. גם וגם, כן? כן, כן, לא, בשפה שניטרל איתך, זה לא משנה, כן. Thank you for everything. Thank you for my family. Thank you for my healthy children. Thank you for my wife. Thank you for my health. Physical health, emotional health, spiritual health. תודה על כל החסדים שאתה עושה לי בכל יום. תודה לרגע הזה של עכשיו, כאילו, של הרבנית. שאתה על עכשיו, אתה לרגע הזה. שאני יכול לקום בבוקר ולהגיד לך תודה, כאילו. וואו. זה ככה, אחי, זה הדבר הכי משמעותי בעולם, אחי. להתחיל את הבוקר בלי אפילו מודה אני, כן? ואז רק לדבר עם השם ולהגיד לו תודה. לני, אח שלי. חיים שלי. אז נו, איזה כיף, אחי. ממש, תקי השם. ממש תנקי השם, הרבה זמן רציתי לעשות איזה שיחה, והנה הגיע הרגע. אתה כאילו לני זה כאילו מותג, אתה יודע איזה, כאילו השם זה כזה לני, אין גם שם משפחה, זה לני. תמיד דמיינתי על דבר כזה כשהייתי ילד, אבל אני כל כך שמח שזה יצא בתחום שאני כל כך אוהב אותו, זה בפאשן שלי, אתה יודע, זה הברכה. נכון. שתמיד רציתי להיות סלב, אבל השם עשה את זה בדרך שאתה יודע, סלב בשכונת LA של יהודים, אתה יודע, צנוע, כן. אבל בתחום שאני כל כך מתחבר אליו, באוכל, you know? מעניין, תמיד רציתי להיות סלב, אתה אומר? Like when I was a kid, you know, I was always like trying to, I was a performer, naturally. Stage. I was always on the אני במה. מתחבר לזה, כן. And תמיד אהבתי את ה-attention, אז ברגע עכשיו, אתה אמרת לי, let's come to my podcast, it's like music to my ears, אחי. שאני יכול פה שעה לדבר על, אתה יודע, מול מצלמה, זה מעורר אותי, לא יודע, אני מאוד נמשך לזה. איזה כיף. Yeah. אתה אומר זה מילדות. ממש. גם אוכל, גם את הפרפורמינג, כאילו. ועם הפרפורמינג, עשית משהו? עשיתי, אתה יודע, פה ושם. סבתא שלי עשתה שאני אכנס לכל האקטינג קלאסס שהייתי ילד, אבל הייתי גם עצלן אדיר. וואלה. ממש. על איזה גילאים אנחנו מדברים? באמת, you know, בוא נגיד מ-10 עד 16, כל הטינס. אוקיי. אז לא רציתי לעבוד קשה, בוא נגיד ככה. רציתי את ה-benefits בלי לעבוד קשה. בלי הגיעה. אז בלי הגיעה. אז היא תמיד סבתא שלי, אתה יודע, היא הייתה זיכרונה לברכה, she was number one in my life. היא הייתה תמיד guiding light בשבילי, אתה יודע. וואלה. תמיד לגמרי, אחי. לכל המשפחה או? לכל האחים, אני והאחים שלי, כן. כי אבא, אתה יודע, פלייבוי, פרז'ן פלייבוי כזה. וואלה. אתה יודע, מטייל, פתאום חצי שנה בדובאי, פתאום זה. אמא עבדה כל החיים, תותחית, number one lawyer in LA, כאילו entertainment law. וואו. תמיד, כן, כאילו ליונס, כאילו. רגע, גדלת פה ב-LA. כן. זאת אומרת, נולדת... נולדתי ב-LA. סידר סיני כזה? סידר סיני, סנט ג'ונס, סנטה מוניקה. אשכרה. כן. וגרתם בפיקו כל הזמן הזה או? עברנו לפיקו שהייתי בן 12. התחלנו במרינה דל ריי. אוקיי. כאילו, עברתי המון, ברו. עברתי, like, כל שנה, נראה לי, מגיל 3, כל שנה עברנו. מ-Summer Holly Circle, שזה מלהולנד אריה, עברנו למרינה דל ריי, ואז לסנטה מוניקה, ואז להוליווד הילס, ואז לבברלי ווד. אז בבברלי ווד באמת מצאנו את עצמנו, כאילו, בוא נגיד ככה. התחלתי ללכת לבית ספר מימונידיז וכל ה... מה זה מימונידיז? מימונידיז, זה הבית ספר, אחד המפורסמים של היהודים פה. יותר דתי, אבל לא... דתי מסורתי ציוני כזה. אוקיי.
אז התחלנו ללכת שם אני התחלתי בגיל 10, כיתה ה', ואז, אתה יודע, לא הייתי number one student בילדות, אז כשהגעתי לכיתה ט' הייתי בשלהבת. שזה גם, אתה יודע, modern orthodox כזה. רגע, קודם כל הצצנה מגילאים, נגיד 12 שאתה מדבר, אתם דתיים, אתם חסידים, אתם חילונים, אתם שומרים שבת, אתם יש קידוש, אתם... אז תמיד היינו מאוד מחוברים בוא נגיד, שה-national identity של להיות יהודי, כן? שזה הגיע מאיפה? זה הגיע גם אבא וגם אמא, כאילו, אנחנו הרגשנו ממש that we're Jews, כאילו, ואנחנו מיוחדים גם, בגלל שאמא שלי איטלקיה, אז כל קיץ היינו הולכים לאיטליה, ושמה באירופה אתה באמת מרגיש שאתה לא, כאילו, אתה מיוחד. כי הקהילה כל כך קטנה, אז ברגע שאתה הולך למקום, זה כאילו ההפך מהארץ. בארץ, אתה לא מרגיש את ה-Jewish identity כמו שאתה מרגיש בחו"ל. נכון. אז שמה בכלל, אתה יודע, אתה באמת קהילה כל כך קטנה, אנחנו בליבורנו, זה היה היסטוריה אדיר של כל היהודים וכל הרבנים, חידה משם וכל הצדיקים. וואלה. כן. חידה היה רב הראשי של ליבורנו. וואו. כן. שזה בדרום של איטליה או בצפון? לא, זה המערב צפון, בוא נגיד. אוקיי. זה הנמל של כל טוסקנה. אז כל הגירוש ספרד, הרבה הלכו לליבורנו, כי היה שם, איטליה לא הייתה מאוחדת, היא הייתה כל מיני kingdoms. אז ליבורנו היה לו freedom of trade, freedom of religion, freedom of, בוא נגיד, כל ה... do whatever you want. do whatever you want. So, כל היהודים הלכו לשם, היו שם gypsies, Jews ו-prostitutes. וואו. ליבורנו. אבל, אז המשפחה של אמא משם? כן, אמא משמה ואבא פרסי, והם נפגשו פה ב-LA. אז היא באיזשהו שלב הגיעה ל-LA, הם נפגשו, התחתנו, הביאו אתכם, ואתם הולכים מבקרים כי המשפחה שלה שם. בדיוק, כל קיץ. ברגע איזה אוכל יש שם, באיטליה? אומייגאד, ברו. שוגע, אני מתה על המטבח האיטלקי. בגלל זה התחברתי כל כך לאוכל, כי אכלתי טעים. נכון. You know what I mean? ידעתי מה זה טעם. נכון. אבל, אז כן, שם אתה באמת מרגיש שאתה יהודי, לא, בכלל לא היינו דתיים, בוא נגיד כיפור, אתה יודע, פסח, ליל הסדר, ראש השנה, זה היה חובה. באים לקראת. וכל שישי היינו עושים שבת, אבל עם המשפחה של אבא, של הפרסים, שאתה יודע, עשו קידוש, אבל תוך כדי רואים את הלייקרס, בוא נגיד ככה. כן. ואז, שהייתי בן 8, אז אח שלי הגדול, הלך לטייל. שהוא היה בן כמה? הוא היה בן 14. אוקיי. אוקיי. זה הכי גדול? הכי גדול. זה 14? זה 14, בוא נגיד, לא היה בן 9 ואני 8, אוקיי? אוקיי. זה ההבדל. אז היינו בסאות' אוף פרנס, במונקו, עם אבא שלי, כי כל קיץ הוא לוקח אותנו או לניס, או לקוט אזור, כל הכיף הזה. אז טיילת הרבה כאילו. כן, טיילתי הרבה בתור ילד. אז אני זוכר שהייתי בן 8, אז אח שלי הלך לטייל עם הבני דודים שלנו, שהם היו יותר דתיים, בוא נגיד, אתה יודע, כשרים, אבל אוכלים מקדונלדס, אבל אתה יודע, צ'יז סנדוויץ' במקום ביג מק. אז הוא הלך איתם, ונדלק לו משהו, לא יודע, הנשמה שלו was turned on, והוא חזר מהטיול הזה, הם הלכו לספרד, ironically. ואתם לא הייתם? לא, הייתי בן 8, הייתי עם אבא, הוא הלך לבד, אוקיי. הוא הלך עם הבני דודים. הלך סיבוב, כן, אוקיי. הוא חזר, תופס אותנו, הוא לוקח אותנו לבלקני שם, למרפסת, הוא אומר, חבר'ה, מהרגע הזה, אנחנו מתחילים להיות יהודים דתיים. מה אתה אומר? אמרתי, מה? זה ניקולס? ניקולה, כן. וואו. תפס אותנו ככה מגיל 8 הייתי, אז הוא אומר את שתי הברכות שהכרנו אז, שזה ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ, שמע ישראל, אדוני אלוהינו אדוני אחד. ככה התחלנו להיות דתיים, בגיל 8.
אז אח שלי האמצעי, אז הייתם איזה קרו כזה, הייתם איזה צוות כזה. ממש. וניקולה כזה. במיוחד בגלל הבלגן בין אבא לאמא, אהה. אז זה מעניין איך זה מאחד את מעניין. את הילדים. לא בכל המקרים. לא בכל. אני מכיר המון מקרים שדווקא הפוך, כאילו נגיד בן ובת, או אפילו שתי בנים, הוא תופס את הצד של האבא, הוא תופס את הצד של האמא, אז יפה שזה... ברוך השם. ברוך השם, שזה יצא ככה, השגחה פרטית, בוא נגיד ככה, וגם בזכות סבתא, שהיא הייתה תמיד, אתה יודע, מאוד יסודי. על איחוד. כן. מהצד של האמא? מהצד של האבא. מהצד של אמא. מהצד של אמא. כן, אמא של אמא. אז בבלקוני הוא אומר לכם זה? מה? שמע ישראל, במרפסת. כן, אז האמצעי הוא צדיק. מהרגע הזה, הוא התחיל לשמור שבת, לשמור כשרות, את כל המצוות הוא קיים מאז. וואו. אני הייתי משוגע על אוכל. אני זוכר מה אכלתי בלילה לפני שהוא הגיע. וואו. אני זוכר, אכלנו פיטו מיסטו, שזה כל הפירות ים וזה. אז התחלתי לשמור, הוא שם ציצית, הלכנו לבית ספר יהודי, אבל אמא שלי, קצת לאט, אמרה, בוא נלך לפה, בוא נלך לשם, סושי, זה עניינים. ובגיל 10 עד 18, כן, היה לי את האמונה, כן, היה לי, אתה יודע, את ההתחברות עם האלוהים, אבל לא באמת שמרתי על יותר מדי, אוקיי? עד שהתחלתי באמת להתגבר, to get old, כאילו, איך אומרים? כן, להתבגר. To mature, להתבגר. כן. להתבגר, והבנתי שאתה לא יכול, דווקא זה היה חבר חילוני, שאמר לי, אין מצב שאתה באמת מאמין. אמרתי, למה? הוא אומר, אם היית מאמין, אז בטוח שהיית מקיים את כל המצוות. אין דבר כזה. איך אתה מאמין? זה, איך אומרים? זה פרדוקס. איך אתה יכול להאמין, ולא לקיים את כל המצוות? הוא רצה לשכנע אותי, לא להיות דתי, כאילו. כן. אבל הוא הפך את זה הפך זה היה הפוך. אמרתי, וואלה, הוא צודק. אם אני באמת מאמין, איך אני לא יכול, בשביל פאקינג ביג מק, אני לא יכול עכשיו, כן. לא יקיים את המצווה, רגע, אז מהיום הזה שניקולה אמר שומעים, אני גיליתי את האמת, שהוא בן 14 ואתה בן 8 ואחיך בן 10, שומעים זה הדיבור, כאילו that's the talk, ומאז אוקיי סגור, נשמע טוב, בוא נשמור שבת, בוא נאכל כשר, כאילו זה ככה? בוא נגיד ככה, ברגע שאנחנו מתחילים עכשיו להיכנס באמת לקהילה, ואנחנו מתחילים בית ספר עם היהודים, ומבינים את הערך, והיה מאוד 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 משמעותי, זה הבית כנסת שהתחלנו ללכת אליה, Happy Minion, אתה מכיר Happy Minion? כן. אז Happy Minion, אני הייתי שם בגיל 8, בשנת 97. וואו. אז היו הפריקינג תותחים של העולם שם, במניין, אתה יודע, מניין ממש בחדר של בייסמנט, אתה יודע, קטן. זה היה באותו מקום? לא, עברנו המון, אבל אני הבנתי שהדת, כאילו, Orthodox Judaism, ש-Happy Minion זה הדוגמה, של אורתודוקס ג'ודיזם, שרים ושמחים, ותורה של הבעל שם טוב, וחסידות, זה מה שהבנתי שזה יהדות. אז ברגע שהתחלתי, זה מעניין, כי אחרי זה, התחלתי ללכת למיימונידיס, שזה, אתה יודע, סטנדרטי כזה, ואני באמצע התפילה, ככה עם הידיים, ועושה ככה, ואני מסתכל על אחרים, ואומר, מה הבעיה שלהם? למה הם לא מתפללים נכון? כאילו, לא הבנתי, שזה רק בגלל שהתחלתי בהפי מיניון, שחשבתי שזה, ככה מתפללים, כאילו. לא הבנתי שזה, רוב היהודים לא מתפללים עם כזה התלהבות. אז זה באמת בזכות רב שלמה קרליבך, שבאמת עשה לנו, אתה יודע, השם, כל יום בבוקר, אני אומר תודה לשם, שהוא נתן לי את הזכות, לא רק להיות יהודי ולקבל את התורה את הזכות הזאת, אתה יודע, להתחבר אליו, וגם את הצדיקים שירדו לעולם, והאירו את העולם עם האור של תורת החסידות, של תורת הנסתר. את כל ה-relationship שאני יכול להתחבר עם השם, בבוקר, כל יום אני מדבר עם השם, איך הבנתי שזה משהו? בזכות רב נחמן.
רבי נחמן אמר שאתה צריך לדבר עם השם ככה, כמו חבר. פרי סטייל. וזה כל כך טבעי, נכון? שאני זוכר שהייתי ילד, הייתי מדבר עם השם, השם, לא משנה מה, עכשיו הם מדברים על קנדיז או whatever, some bullshit, אבל רק את התמימות הזאת שיש לך בתור ילד, נכון. אז אני הבנתי את הזכות שהיה לי, שלא רק שנולדתי יהודי, אלא יכולתי להתחבר to have התקשרות to all these צדיקים that enrich my life. טניה, כל יום אני לומד טניה, זה וואו. אז אתה מדבר? היום. לא, כאילו עכשיו אני יותר, בוא נגיד, תקופה ארוכה, לא היה לי שום זמן עכשיו להתכנס לימודים, וזה היה לי רק עבדתי, אתה יודע, מהבוקר עד הלילה, לא ראיתי את הילדים שלי תקופה, אחי. וואו. אבל עכשיו, שברוך השם, אתה יודע. איך הגעת לרבי נחמן? רבי נחמן? ומתי הגעת אליו? אני זוכר שהייתי בן 18 כזה, אז את כל התורה שלו הבנתי, כאילו למדתי מהפי מיניון חבר'ה, אתה יודע, מרב שלמה וכל הסביבה. רב שלמה, קוראים לרב שלמה ה-Gateway Rebbe. למה קוראים לו Gateway Rebbe? כמו סם, שאתה מתחיל ככה, ואז נפתח לך את כל הסמים. אז רב שלמה הוא Gateway Rebbe, כי הוא הרבי שהכיר אותנו את כל הצדיקים. הבנת? אז רב שלמה המון, מדבר על רבי נחמן המון. הוא ברסלב כאילו? הוא מאוד מאוד מקושר לכל הצדיקים. כן. זה מה שאני ככה. הוא חסידות. הוא חסיד. חסיד. הוא חסיד כללי. כן. הוא לא עכשיו בלי פוזות, בלי פוליטיקה, אתה יודע. הוא היה תקופה בחב"ד מאוד חזק. יהודי טוב. יהודי טוב, שמקושר לכל הצדיקים. כן. וככה אני מנסה להיות, אני מנסה להתחבר לכל הצדיקים, לא רק אחד, you know? אז... אתה אומר מקושר, אתה אומר הוא לומד את כל הצדיקים. כן, לומד. מנסה להתחבר לכל הצדיקים. לומד, מקיים את advice שיש להם, אתה יודע, כל דבר שאתה עושה, אתה חושב, רב שיילה, שזה number one צדיק שלי, רב שיילה, שאני לובש את הכיפה שלו כל יום, הוא לא הוציא שום תורה, כל החיים שלו זה רק היה להכיל יהודים. אז איך אתה מתחבר לצדיק הזה? אתה מכיל יהודים. אשכרה. הבנת? אז כל צדיק יש לו את הניצוץ שלו. כן, את החלק שלו. את החלק שלו, ואני מנסה, אתה יודע, לעשות לקיים את העצות שלהם בעולם הזה, כמה שאני יכול, בכל דבר, אז אתה אומר, האוכל הגיע מעניין, יש חיבור מעניין עם האוכל, ואתה יודע, כי יש משהו ביהדות, שהכל סובב סביב אוכל, נכון? כאילו יש איזה עניין, שזה מצד אחד הדבר כביכול הכי בהמי, מצד שני, היהדות אומרת, רגע, כל דבר שיש פה אפשר לקדש, מנטילת ידיים, פעולה הכי פשוטה, לא, גם לזה יש צורה ושלוש וחילופין וזה, ולאוכל שהוא מאוד מקרב, זה כאילו בסוף משפחה יושבת, יעני סביב האוכל, אבל כל הדיבור זה האחדות, זה יושבים, מדברים, קשקשים, נהנים. The אוכל is the medium. נכון, medium. For connection. נכון. מידיום, איך אומרים את זה בעצם? זהו, כמו המקשר, המתווך. המתווך? המתווך, the realtor. סוג של, the realtor. כן, the realtor. כן, הוא מתווך, נכון, יפה, זה נקודה יפה. מתווך בין האנשים. אז אתה אומר, אז אוקיי, אז נשמע כאילו האיטליה הגיעה, משהו שם בזיקה, והאוכל הטוב, והפיין, והזה, כאילו דיינינג, היי דיינינג. סבתא באמת השקיעה בי, מגיל 3, אז היא הייתה לוקחת אותנו מהבית ספר, היא גידלה אותי לבד. והיא הייתה גרה באיטליה או פה? לא, היא עברה לפה עם אמא, כאילו, אז שאמא הייתה בת 18, היא התחילה ללכת לאוניברסיטה, ואז היא לא חזרה לאיטליה, כי היא נשארה פה איתנו, אבל היה לה את כל האחים שלה שם, אז היינו הולכים כל קיץ. איתה או שהיא הייתה נשארת פה? לא, איתה. איתה? כן, כן. מה, איזה מטבח גדלת עליו? אז יש לי שתי מטבחים שבאמת השפיעו עליי. נאמבר 1, כל שישי, סבתא של, כאילו אמא של אבא,
אוקיי. אתה מבשל את כל האוכל הפרסי. אז כל שישי, שבת בשבילי זה גונדי, זה טאדיג, זה חורשת. זה מה עכשיו זה ה-comfort food הכי number one. זה מלא בישול ארוך, לא כל הדברים האלה, ואורז ומלא שעות כזה, נכון? אני לא יודע מה זה, אחי, אני כל כך, אם אני לא מרגיש טוב משהו כזה, אני אוכל מרק פרסי, זה עושה לי משהו לא נורמלי, אחי. וואו. אז זה מהצד של הפרסי, וסבתא, אני בגיל 3, היא אומרת שהייתי עוזר לה לעשות פולנטה, הייתי עומד ככה, כי פולנטה אתה צריך לבשל אותו ככה, שעות, לא שעה, בוא נגיד ככה, והיא אומרת שהיא הייתה שמה אותי ככה, to stir the polenta, כאילו זה היה התפקיד שלי. אבל האוכל שלה, בגלל שזה טוסקנה, זה הכי פשוט. זה לא פליין, זה מלא טעם, אבל הטעם הוא לא... לא מיליון מרכיבים. הוא מבולגן. בדיוק. אגב, אני חושב שזה מטבח נכון. כאילו היום השפים שמגיעים אתה יודע, משלנים וזה, הוא לוקח שתי מרכיבים, סלק ועוד משהו, זהו. או שהוא לוקח אפילו מרכיב אחד, קרישה, מתפוצץ איתו, קרם קרישה וזה קרישה, וזה צורב, וכאילו, בסוף הכל קרישה, הכל טעם אחד, מלא טקסטורות. Yes. So that's like the essential Italian, not all Italian, Toscana, where we're from. שזה שונה, כאילו? זה שונה, כאילו, יש שינוי. סיציליה, שישיליה זה טוב. סיציליה, יש המון אינפלואנס, האוכל מדהים, כן? זה המון השפעה מהמורוקו וצפון אפריקה, כאילו. המון, כי זה באמצע, כאילו זה באמצע אירופה ואפריקה. אז יש לך שם, אתה יודע, אוכל מאוד יותר ספייסי, יותר בועט. יותר בועט. יותר בועט, בדיוק. כן. טוסקנה זה מאוד, איך מה המילה אפילו באנגלית? עדין או... סאלו, עדין, you know? רוזמרין, קצת עזבי טיבול, אתה יודע, שום. אני מת על זה. ועוף. אני מת על זה. זה, אתה יודע, roasted chicken and potatoes, אחי, זה הדבר הכי טעים. וואו. והבנתי שהיינו באיטליה, אז כל האוכל יותר טעים, כי העגבניות יותר טעימות. נכון, חומרי גלם. יש פאקינג טעם. אז זה תמיד היה שינוי ענק שהיינו הולכים לאיטליה, ופתאום, אתה יודע, היא עושה פאפה על פומודורו, שזה פאפה על פומודורו, זה משהו טוסקנה באמת, אף אחד לא עושה את זה. אז פומודורו עוזר יותר עגבניות. פומודורו ופאפה, לא, זה אוכל של peasant food, איך אומרים? אוכל... peasant, כאילו, של העניים. אוקיי. איך קוראים לזה? אוקיי, אוכל עני. אוכל של העניים, כמו פלאפל. כן. שזה אחד הדברים הכי טעימים בעולם. אז פאפה פומודורו is the same thing. כמו ג'חנון, אתה אומר, מה זה? מה זה הדבר הזה? טעים של החיים. בדיוק. ביצה וזה, כאילו, יש פה 2 שקל. בדיוק. So, פאפה פומודורו, הם לוקחים את הלחם, אתה יודע, לחם באיטליה, קונים אותו יום, לא עכשיו משאירים את זה. אם אתה עובר יום אחד, זה כבר... זהו, פסול. כן. לוקחים את האוכל, את הלחם, שעבר יום, שזה קצת סטייל, ועושים אותו כמו פסטה, אבל רק ישר לרוטב העגבניות, עגבניות, שום, שמן זית, נאמבר 1, בזיליקו, ולחם, אחי, זה הדבר. אז חתיכות של לחם בתוך רוטב עגבניות? כאילו לחם יבש, ואז זה תופס את כל הטעם של העגבניות והשמן זית והבזיליקו. וחותכים כאילו פרוסות ככה ושמים בתוך ומבשלים את זה בתוך, כמו בטבוחה, אבל מבשלים את זה עם הלחם. וואו. אז אתה אוכל, זה אוכל... מה, נשמע מפחיד. מפחיד, אחי. מפחיד, אבל בשביל באמת לטעום את זה, אתה צריך לעשות רק באיטליה, כי העגבניות שם... נכון. יש לו מלא טעם, ואת הלחם הוא מיוחד כזה, ואת הפרמיז'אנו כמובן, זה הכל, זה number 1, אחי. אתה כבר אוכל all day long. ממש. I'm here all day, bro. אז אוקיי, אז אתה רואה, אתה אומר, כאילו, היה לך את המטבח הזה, היה אוכל טוב בבית? כן. אמא שלך, היית עושה פסטות, כאילו, היה אווירה של פסטות? מה, של כאילו, מכינה פסטה מאפס? אתה יודע, סוף פני, אחי, שאתה אומר את זה, כי... הפסטה זה, אצלנו זה קדוש, אוקיי? כל האיטלקים, זה כמו נגיד סושי ליפנים, כן.
איך הם תופסים את זה בכזה רצינות, הוא עובד 10 שנים רק לעשות את האורז, אז פסטה אז השף החדש שלי, גוסטב, הוא תותח על, הוא עובד עם כל אתה יודע, מסעדות משלן, והוא עכשיו הגיע ויש לו מרץ וזה, הוא רוצה לעשות, אומר לי, יש לי פסטה, אני רוצה לעשות פסטה, אמרתי, אוקיי, ביי, בוא נעשה, טעים, לא איטלקי בכלל, אתה יודע, אתה מקסיקני, ושמתי מרגז וזה, טעים רצח, אבל לא איטלקי. כן. אז אמא שלי שלחת לי טקסט היום, אומרת, אני בא עם האקס בוס שלי, מרק גורדון, אתה יודע, אחד התותחים בטלוויזיה, אני בא אליך, אמרתי, אני לא אהיה שם, יש לי פודקאסט, אבל, היא אומרת, אוקיי, אין בעיה, אמרתי, בבקשה, אל תזמיני את הפסטה. ותשתגעי עליי. אני מכיר אותה, היא תהרוג אותי, אם אני שם כזה פסטה מקסיקנית בתפריט, אתה יודע, אז זה מעניין, כי תמיד אני ערכתי מאוד, תמיד הערכתי את הסאטלטי של האוכל האיטלקי, כן. אבל אני תמיד התחברתי קיק של המקסיקנים והמרוקאים ושל ה... אז המקסיקני הגיע מ-LA, כי LA, מי שלא יודע, כי גדלתי פה. כן, LA, כאילו שאני, אתה יודע, אתה מגיע לארצות הברית, אתה אומר ארצות הברית, זה לא ארצות הברית, זה כאילו, זה מקסיקו. זה מקסיקו. בכלל, מיאמי, שעוד היה, נראה לי, התחנה השנייה שלי בדרך, זה היה... רוב האנשים פשוט לא דיברו אפילו אנגלית, ברמה הזאת. It's crazy. מיאמי זה nuts. מטורף. אני זוכר חדרנית, אני אומר לה טאוול, היא אומרת לי, כאילו מדבר ספרדית, היא אומרת לי ספניש, אני אומר לה, מה? חדרנית במלון. זה הבדל ענק, אחי, אתה יודע, המקסיקנים בין אלה שבמיאמי, אין מקסיקנים במיאמי, בקושי, אתה יודע. במיאמי זה כל הקריביאן. נכון. קובה, כן. פורטו ריקו, דומיניקנו. מלא פורטו משהו. זה אנשים חבל על הזמן, אבל הם לא מקסיקנים בכלל. נכון, יש להם טאץ' אחר משהו. זה, אחי, קודם כל המוזיקה שלהם. ניגון אחר, כזה נועות אחרות. יש להם את האינפלואנס של אפריקה גם, אתה יודע, זה שילוב מטורף, גם היופי שלהם, אתה ראית אותם? אחי, זה מטורף. So, הם, אתה יודע, זה סוג אחר. מקסיקנים, אז אני גדלתי פה, וביותר מזה, אתה יודע, שהתחלתי לעבוד במטבחים, אז זה אך ורק מקסיקנים. אשכרה. אז זה היה הטאץ' שהתחלתי לחשוב על לניס קסיטה, כי הייתי באמצע המטבח של ה... איך התחלת? התחלת בעבודה? התחלת בלימודים או מה? איך זה הלך? אז אני זוכר שהייתי בן 17, התקשרתי לאמא, הייתי בארץ, הייתי בלגניסט קצת, שלחה אותי לארץ, בוא נגיד 14, פעם ראשונה שבאתי לארץ, כל שנה הייתי בא וחוזר, כי ניסיתי להצטדר פה, לא הסתדר, הלכתי לארץ, התגעגעתי הביתה, חזרתי. הולך לארץ בקטע של לנסות לחיות שם? תיכון, ישיבה, כל מיני, אתה יודע. איפה? התחלתי ברחובות, בישיבת הדרום ברחובות, בכיתה י' ואז חזרתי אחרי חצי שנה. והיה עברית בגיל הזה? הלכה עברית? כן, כאילו התחלתי ללמוד שם. אני טוב בשפות. מאיפה העברית? בשפתות. האמא בשפתות. לא, אמא לא מדברת. גם אמא, לא אבא ולא אמא מדברים עברית. אני לבד למדתי כאילו. כי היינו די ציונים. אז אמא נתנה לי צ'אנס. היא אומרת, שמע, אז השלהבת הזה שהייתי בכיתה ט' יקר רצח. ואתה יודע, כל הציונים שלי לא היו טובים בכלל. שלהבת זה בית ספר? זה של בית ספר, כן. אוקיי, לא יודע, אני לא יודע. שלהבת, זה כן, זה, שלהבת זה בית ספר, תיכון, מודרני כזה. אז היא אומרת לי, יש לך אנשים גם בארץ רואים את זה, אתה יודע, הם לא, נכון, צריך להסביר להם את הצענה. הבנתי, כי אני גם לא מבין. שלהבת, אוקיי. שלהבת. שם לימדו עברית? עברית למדו, אתה יודע, אבל לא... אף אחד שיוצא משלהבת יודע עברית בגלל הכיתות שלהם. כמו שלמדים בארץ ערבית, איזה מגמה כזאת, ואף אחד לא... כזה, אוקיי? אז אחרי כיתה ט' היא נתנה לי 3 אופציות. היא אומרת, 1, אתה נכנס עכשיו לפאבליק סקול של אתה יודע, LA High, שהלכתי לשם יום אחד, אמרתי, אין מצב שאני נכנס לפה, כי זה פריקינג, אתה יודע, גנגים וזה, ממש כאילו, זה... בשביל ילד קטן, בברלי הילס בוי, שעכשיו מפונק, עכשיו נכנס עכשיו לזה. אוכל פאפה פומדורו. לא רציתי. עכשיו לבוא לי לזה, קעקועים בפנים. פאפה פומדורו שלי, כן. אז זה אחד. לא, איטליה, תחזור לאיטליה כאילו, תעשה שם משהו, או תלך לארץ.
אמרתי, תשלחי אותי לארץ, בא לי. אז הלכתי בגיל 15, התחלתי ללמוד בבית ספר, ואז אחרי חצי שנה, אמא שלי התגעגעה אליי, אני התגעגעתי אליה, אמרתי, אוקיי, יאללה, תחזור. באתי, חזרתי, וכל שנה, פתאום לא מסתדר משהו, יאללה, תלך לארץ, לא מסתדר שם, תחזור לאמריקה, ככה, טק, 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 טק. ואז... מה לא הסתדר? לא הסתדר, אתה יודע, אני לא... לא מוצא את עצמך? לא, תשמע, הבית ספר לא היה בשבילי, אני ידידי של החיים, לא יכול לשבת עכשיו בכיתה וללמוד ולעשות שיעורים בבית. הרבה ידידי מטבח, יש להם קטע עם מטבח. כן? כן, כן. אני הכי ידידי שיש בעולם. הרבה ידידים שהם כאילו, כן. הם חייבים מלא בונים. אתה מבין, כן, הם חייבים מלא כאילו, מעניין מאוד, זה כאלה. במטבח... אתה עובד רוחבי, אתה עובד כאילו על, נכון? זה, מכיר מטבח. אתה מכיר, ואתה מכיר אותי, כי אני פתאום, אז בגיל 17, באחד הסיוטים שהיה לי שם, אז הייתי בארץ, אמרתי, אמא, I know what I want to do. I want to be a chef. אשכרה. I want to go to culinary school. זה מה שאמרתי לה. באמת, אין מצב, אתה הולך לאוניברסיטה, אתה הולך, כי אתה יודע, מה היא כיוונה? היא כיוונה כיוונה ללויר, משהו כזה. כמו good Jewish boy כזה, you know? מספרים, כסף, משהו. Yeah, you know? אז, שמע, היה לי המון כבוד בשבילה, אתה יודע, היא מאוד, מאוד תותחית, אמרתי, אוקיי, let's see. So התחלתי ללכת לאוניברסיטה פה ב-LA, סנטה מוניקה קולג', עברתי לג'ורג' וושינגטון יוניברסיטי ב-DC, בוושינגטון, שזה אחד המקומות, היה לי תקופה הכי קולג' באמריקה. אם אתה אתה יודע, אין צנה כזאת בארץ. מה זה? אין צנה כזאת בארץ. נכון. כאילו, בארץ לא מכירים, הדבר היחידי שאנחנו מכירים זה מאמריקן פאי, או אתה יודע, שכאילו כזה סרוריטיז וכאלה, גנגים כאלה בבית. אחד הדברים הכי מטורפים, אתה לוקח פריקינג מלא אנשים. נפש בהמית. כן, נפש בהמית מגיל 18, ושם אותם, אתה יודע, בתוך אותו בניין, זה מטורף, אוקיי? שם, מזל שהתחלתי לשמור שבת. כשהתחלתי לאוניברסיטה, אז התחלתי לשמור שבת. שזה 18? שזה 18. ממש אהבתי את האוניברסיטה, התחלתי ללמוד, ופתאום מעניין, ופתאום אני לומד עכשיו פוליטיקה, והיסטוריה, ודברים מעניינים. מצאתי את עצמי שם. ב-DC? ב-DC. אשכרה. כן, כי מלא יהודים הלכו לשם, מניו יורק, ממיימי באים, והקמנו שם חב"ד on campus שהייתי, זה היה תקופה, וואו, אוקיי? אחרי זה, קצת איבדתי את עצמי עוד פעם, כי... פתאום אני נכנסתי עכשיו אתה יודע, שגרה של black and white, איך קוראים לזה? white collar work. אבל כל העבודה שאני מנסה לעשות לא מצליח. עכשיו התחלתי לעשות sales, לא מצליח. עכשיו בוא נעשה את זה. לא. וכאילו השם אומר לי, לא, זה לא הדרך שלך, זה לא הדרך שלך. עד שהייתי ב-real estate פה ב-LA, התחלתי לעשות מתווך. הנה טוב. והייתי שם שנה וחצי, קראתי את התחת, אבל לא הצלחתי. אז יום אחד, טוני סולומון, שזה היה המנהל של הסניף, יהודי, אבל אתה יודע, בן אדם מקסים, הוא לוקח אותי למשרד שלו, אומר, שמע, אנחנו אוהבים אותך, אתה אחלה וייב. אתה נסיך. אבל אתה לא עושה כסף, כאילו מה אתה עושה פה? לך תעשה את מה שאתה הכי אוהב, ואז החלום שלנו זה שתבוא ולבשר לנו שכאילו הצלחת. מצאת, I found. אז הבנתי באותו רגע, כאילו, מה שהבנתי גם בגיל 17, שאני מקושר לאוכל. כמה שנים זה היה אחר כך? אחרי התובנה הזאת של קולינרי? 9 שנים, אחי. איך 9 שנים? אמרת בגיל 17? 17. נו. פאסט פורד, אחרי אוניברסיטה. זה 25 כאילו? אתה אחרי כל העבודות האלה, אחרי כל הזה, אחרי כל הזה? 27, 26. מה למדת בקולג'? כאילו זה כמו תואר? כן, יחסים בינלאומיים. אבל קולג', אתה יודע, הם לא כמו בארץ. בארץ, בגיל 18, אתה נכנס לצבא, אתה פתאום מבין, עכשיו, העולם לא עכשיו... עומד בשבילך. כן. כן. גם הלכתי לצבא, אחרי אוניברסיטה. היה לי תקופה גם בצבא. אבל עשיתי את זה הפוך, אז כאילו, אתה יותר
מבין את הריאליטי של העולם, אחרי הצבא, אתה יכול עכשיו לבחור, אוקיי, בא לי לעשות כזה, אתה יודע, אתה מכוון את עצמך באוניברסיטה, באמריקה, מכניסים אותך ככה אחרי תיכון, אתה ילד, אתה לא מבין כלום בעולם, אז פתאום בא לך עכשיו, אם אתה חכם, יש לך הורים חכמים, אז יכניסו אותך לקומפיוטר סיינס, או משהו של ערך, אבל בשבילי, אתה יודע, אמרתי, פוליטיקה, international relations, בוא נעשה ככה, כי זה מעניין, אבל לא באמת יכולתי לעשות משהו עם זה, זה לא תואר, כמו עכשיו, שאתה יוצא בארץ עם פריקינג תואר, שאתה יכול עכשיו להיות עורך דין, you know? כן. anyway, אז התחלתי לבשל. 25. 26, כן. 6. 26, התחלתי לבשל מהבית, התחלתי למכור למשרדים. יפה. כל מיני דברים כאלה, אתה יודע? יפה. אבל זה היה מוגבל, כי אף פעם לא עבדתי כאילו היה לי את החוש הזה לאוכל, אבל אף פעם לא עבדתי במקום... מאיפה היה החוש? היית מבשל בבית כאילו קצת? כאילו כן. מהחיים עד גיל 25 אני אתה הבנתי שכמו... חי לבד, אתה קונה דברים, אתה עושה מתכונים קצת. אחי, ההיילייט שלי בכל התקופה הזו, מילד עד הגיל הזה שהתחלתי לבשל פרופשיונלי, בוא נגיד, ההיילייט של היום שלי זה תמיד לחזור הביתה ולבשל לחברים, לעשות ברביקיו, לעשות זה. אשכרה. זה היה, אתה יודע, לא יודע, משהו, זה. אז ברגע שהתחלתי לעבוד בתחום שמתאים לי, כאילו, פתאום הכל מסתדר. פתאום אמרתי, אוקיי, עכשיו אני רוצה באמת לקחת קצת רקע אתה יודע, מסעדות, לא סתם עכשיו שיש לך, אוקיי, יש לך פריקינג זיתים טעימים, מה תעשה עם זה? כאילו, אני צריך לעבוד את הביזנס של המסעדות. אז עברנו לניו יורק, אשתי, ברוך השם היה לנו כבר את הדלי, הייתה בת שנה, ואשתי הייתה ברעיון, עברנו לניו יורק, התחלתי לעבוד $13 לשעה, במסעדות, בברוקלין, כל המסעדות הכשרות המטורפות. וואו. התחלתי לעבוד כמו המקסיקנים שלי, אתה יודע, מהבוקר עד הלילה בפס. רגע, שהכרת אותה. כן. זה היה באמצע התקופה של ה-white collar, של ה-real estate. הבנתי. Yeah. אז אתה כבר נשוי, ואז מגיע חבר שלנו שאומר לך, שומע, לך תעשה משהו שאתה אוהב. כן. וזה, נכון, גיל 17, אני אוהב את זה. כן. אוקיי, אני הולך על זה, אשתי, אני הולך על זה. Yeah. והיא תמכה בי, אחי. וואו, זה לא מובן מאליו. אחי, are you kidding? He had kids back then? He had kids? We had a kid, we had a baby. He had a baby. Adele was born, היא הייתה בת אחד, and the baby was, and Leah was pregnant with number 2. with אליאנה. זה כאילו ריסקי כזה, רגע, מה עכשיו כסף? כסף? זה ריסקי של החיים. סלרי, כאילו, מה עכשיו? אני חושב על זה all the time, אחי. וואו. ליאתי, number 1. וואו. אתה הולך לי, אחי. אולי זה רק, אולי זה אשתי, אבל אני, אחי, איך אני חושב עליה, בת פריקינג 20, אחי. וואו. היא הייתה בת 19 שהתחתנו, נראה לי לא 20. הכרנו, היא הייתה בת 19. התחתנו, ופתאום אתה יודע, היא נולדה בדאלס בכלל, עכשיו אני עובר אותה ללוס אנג'לס, לא מצא חברים. בעלה, אתה יודע, לא מוצא את עצמו בעבודה, בלגן, ואז פתאום אומר לה, אנחנו עוברים לניו יורק, כי אני רוצה לבשל. וואו. והיא פריקינג supported me, אחי. וואו. Like, what a woman, אחי. איזה אישה. And I think about this all the time, אחי. כל ההצלחה שהשם בירך אותנו, זה בזכותה. שהיא באמת האמינה בי. To her sacrifice, כי עברנו לניו יורק, זה היה קשה לה. היה קשה לה, היא לא מכירה כלום, אף אחד, לבד, בבית, סגורה, עם פאקינג שלג בחוץ. וואו. סקרי, אחי. דיפרשן של החיים. ואני לא נמצא בבית, אחי, אני, אתה יודע, אני עובד על הקריירה כל השנים האלה. ואז, look at the Revi's picture. ואז, אחי, זה סטורי של החיים, אתה מוכן? לחיים. לחיים, צפק והצדיקים, אחי, לחיים ליד. מה היא עושה בכל הזמן הזה? נגיד בניו יורק, מה היא עושה? בניו יורק, היא הייתה, שמו, אחי, זה בלר קצת, you know? זה קצת גריי, זה נהיה בלרי, כל התקופה הזאת. אבל היא
היא רצתה ללמוד סונוגרפי, איך אומרים? אולטרסאונד. אוקיי. אז היא חיפשה עבודה באולטרסאונד, לא זוכר בדיוק, זה היה תקופה ווירד כזה. אז התחלנו, כאילו שהתחלתי לעבוד, אז עברנו לקראון הייטס. כי קראון הייטס הכרתי, זה שכונה של חב"ד, מכיר את חב"ד, אבל להיות בקראון הייטס זה שונה. שניכם שמרתם שבת בתקופה הזאת, אתם דתיים? כן. כן. כשר זה. כן, כל הצנה. כל המצוות. כן. אז התחלנו לחיות בקראון הייטס, למה עברת בעצם לניו יורק? כאילו מה, לא היה פה מספיק אחי, מסעדות? לא. באמת? לפני 10 שנים, אחי. בשביל ללמוד עכשיו כאילו... תשמע, ניסיתי להיכנס למסעדות לא כשרות. מסעדות כשרות בתקופה הזאתי לא היה מספיק שזה 10 years ברמה. ago? 10 years ago, אחי, לא היה לנו עכשיו, ניסיתי, אבל זה לא היה משהו, עכשיו, וואלה, אני מכבד את השף הזה. כאילו high-end. אני הולך, לא היה. וואלה. היה מאוד פשוט, הלוס אנג'לס. ובניו יורק היה. בניו יורק, אחי, מטורף, bro, number 1. היית בנור של מאיר אדוני? זה היה באותה תקופה? זה היה מיד אחרי שעברתי, אז התלמיד של מאיר אדוני, אליאור בלבול, הוא פתח שם מסעדה, ברגע שהגעתי, הוא פתח שם מסעדה כשרה, אלנבי. אוקיי. אוקיי? נור כשרה? נור לא כשרה. לא כשרה. אז הוא פתח אחרי זה, נור, אבל אלנבי כן היה כשר, כן היה בשכונה, ואליאור בלבול, אתה יודע, אחי, תותח על, אחי, number 1, אחי, של כל השפים שעבדתי, בחיים שלי, number fucking 1. עדיין יש לו את המסעדה הזאת שם? לא, נזכרה אחרי קורונה. זה קשה המסעדנות הזה, כן, זה crazy, אחי. קשה. anyway, אז התחלתי לעבוד בשבילו. התחלתי ללמוד, בכל כל התקופה הזאת, אז בקראון הייטס, היה לי שטיבל ממול, אתה יודע, בית כנסת ש-24 שעות יש לו מניינים, אבל כל האנשים שם מבוגרים, זקנים כאלה. בממוצע 80. מהאלה, כן. ולא מדברים אנגלית אפילו, יידיש זה השפה נאמבר 1 שם, אוקיי? אז אני מגיע, פרסי, איטלקי, לובש ג'ינס, עושה, אתה יודע, מתפלל בסידור ספרדי, מסתכלים עליי כאילו, מי זה הבן אדם, מי זה התכלת ציצית, they're like, who the fuck is this guy, אז תמיד הרגשתי קצת דיסטנס שם, אבל היה שם מישהו ארגנטינאי, גם זקן, אבל יותר צעיר בנפש, כן. אז הוא תמיד דאג לי, כאילו, הוא אומר, מה אתה עושה, מה אתה עושה פה, כאילו, ראיתי, אני עובד פה, אני עובד שם, יום אחד בא לי לפתוח את המסעדה שלי, אבל כרגע אני עובד פה, אני עובד שם. אז הוא אומר לי, אם אתה רוצה לפתוח, אז אף פעם לא שמעת את הסיפור הזה? וואו, גרייט. הוא אומר, אם אתה רוצה לפתוח את העסק שלך, אז אתה צריך ברכה מהרבי. אף פעם, יש לך $1 מהרבי? אמרתי, לא. הוא אומר, אני אביא לך אחד. וואו. יום אחד, הוא בא, מטפה, מביא לי, אומר, זה ברכה לעסק שלך בעזרת השם. וואו. פתח, אחי, זה $1 של הרבי, ועל $1 כתוב את התאריך שקיבלו את $1. כתוב עליו כוח אב, כף חטא אב. זה היה באמצע, אתה יודע, נגיד אדר. אמרתי, מה המשמעות של התאריך הזאת? לא הבנתי, אבל אמרתי תודה, השקתי אותו, אמרתי תודה. שמתי אותו בבית. fast forward. יום הולדת של הדלי. אנחנו חוזרים ל-LA, חזרנו המון פעמים ל-LA. 5 פעמים אולי בכל השנה הזאת, כי התגעגעתי לחבר'ה, התגעגעתי לחיים. ואני עושה על האש כמו תמיד, ביום הולדת שלה. שאתם חוזרים ל-LA, איפה אתם? אנחנו, אתה יודע, אחים שלי, אמא שלי. מתארחים. כן. אז אנחנו באמצע המסיבה, מישהו בא אליי, אומר, אתה יודע, בן דוד שלי רוצה לפתוח מסעדה, יש לו הכל מוכן, רק צריך שף. אולי תפגוש אותו. תשמע אחי, אני עוזב עוד יומיים, אני חוזר לניו יורק, רציתי לפתוח שם בניו יורק, אומר אולי אתה פה, אולי לך תכירו אותו.
אז הלכתי, ראיתי את המקום, beautiful, charcoal. זה היה, אשכרה. charcoal, זה היה המסעדה number זה עדיין one. כשר? זה לא קיים, אחי. היום זה כבר זהו, נסגר? נסגר. אשכרה. עכשיו, לא, לאחרונה, בטח שנה, שנתיים אחורה. כן. כאילו כזה, כן, נכון? כן. אתה יודע שיש לי חבר שלא מכיר אותך, והוא היה אוכל בצ'רקול, ושעזבת, הוא אמר לי, שמתי לב שמשהו קרה במקום. לא היה אותו, זה לא היה מסעדות. אותו טעם. קודם כל אני לא לוקח את הקרדיט, כי אני עם הצוות, כאילו. זה כמו קבוצת כדורגל. כן. אתה לא יכול עכשיו להגיד, אבל הקפטן עזב. הקפטן עזב עם כל הפאקינג צוות. you left with כל them? הצוות הלכו. אוקיי, listen to the story, אוקיי? אז צ'רקול זה היה האח של אלנבי. זה שפתח את אלנבי זה ג'ודה שלוס, אוקיי? יוסי שלוס, זה אח שלו, הוא פתח את צ'רקול. אז עבדתי בשביל השגחה רגע, פרטית. אלנבי אתה מדבר בניו יורק? לא, אני בניו יורק. בניו יורק, זה תלמיד של אבל- מאיר אדוני? זה התלמיד של מאיר אדוני, זה השף. אוקיי, אבל הבית הבנתי. זה יהודה שלוס. אוקיי. יהודה שלוס, אח שלו, פותח עכשיו צ'רקול ב-LA, ובהשגחה פרטית, שמים אותו לפגוש אותו פה ב-LA. אז אמרתי, כן, עבדתי בשבילה שלך שם בניו יורק. כן, הוא אמר לי, סיפר לי עליך. נשמע, יש לי את המקום, בוא נפתח, מביא לך ככה וככה. יש לך מקום מוכן, בוא. אמרתי, וואלה, אני יכול גם לחזור ל-LA, גם לפתוח את המסעדה, שאתה יודע, עכשיו להקים מסעדה, כאילו. כן. תפריט שלי, יאללה, let's go. התחלתי לעבוד, הוא אומר, אנחנו צריכים לפתוח תוך שבועיים. לא היה לי לא צוות, לא תפריט, לא כלום, אחי. שבועיים אני לא יושן, אחי. מהבוקר עד הלילה, אתה מביא תותחים של נאמבר 1 תותחים, אוקיי? ואלה הצוות שלי עד היום הזה. וואו. איך אתה מוצא אנשים? שם, אחי, השגחה פרטית, נאמבר 1, all. והכל אתה מדבר עם השם, אתה אומר לו, שמע, אני צריך ככה, אני צריך ככה, אני צריך אז, ככה. היה דיבורים? אז, כן, אבל לא הבנתי, לא היה לי כל כך ברור כמה השם מדריך אותי, כאילו. אני הבנתי שכן, יש פה משהו, לא הבנתי כשכל זה היה בהשגחת פרטית, הבנת? וואו. anyways, יום של הפתיחה, עשיתי הכנות כל הלילה עד 2 בבוקר, הלכתי לישון כמה שעות, 6 בבוקר, אני קם, רץ למסעדה, יום של הפתיחה, פתאום אני נזכר $100 הזה של הרבי, אמרתי, מה התאריך של $1? כן, אני זוכר, כוח אב, מתי זה יוצא? פותח את הטלפון, רואה הלילה של הפתיחה של צ'רקול, שזה התחיל את כל הקריירה שלי, את כל הצוות שלי עד היום, הכל זה התחיל אז, כוח אב. אז כאילו, הבנתי שאני עכשיו בשליחות. הרבי שם אותי בשליחות, לא בבית חב"ד, לא בישיבה, במסעדה. וואו. זה השליחות שלי. אז הלכתי, וברוך השם הצלחנו, עשינו לו פה, אחי, לא היה. מה היה הקוזין במטבח הזה? ישראלי? אז זה היה ישראלי סטייל סטייקהאוס כזה, גחלים, כל הסטייקים, ושאלנו אותם על גחלים, זה מטורף, אחי. תפריט פשוט, אבל טעים. הכל, שם הכרתי את השותף שלי היום, אחי, זה היה נאמבר 1. עכשיו, תוך כדי הסיפור הזה, בלגן עם השותפים, אתה יודע, ישראלים, ויום אחד, הבנתי שהם לא עכשיו אני לא יכול עכשיו לגדול איתם כמו שרציתי, ואנחנו אוכלים את כל המקסיקנים במטבח, אנחנו אוכלים טאקוס, כל השאריות של הבשר, עכשיו אנחנו עושים טאקוס וזה, כמו light switch, אחי, הבנתי, what the fuck are we doing? מה אנחנו עושים? אנחנו מלמדים את המקסיקנים האלה, להכין חומוס, פסטה וסושי, למה אנחנו לא נותנים להם לעשות את מה שהם הכי מבינים בו, כאילו? They know Mexican food, they know salsas, they know tortillas, they know tacos. למה אין פה מסעדה כשרה מקסיקנית, כאילו? אז החלטתי אז שאנחנו הולכים לפתוח מסעדה מקסיקנית כשרה, וכל הצוות אמרו לי כבר מאז, אנחנו באים איתך, כאילו, אתה עושה מה אנחנו באים איתך, אנחנו מהצוות שלך, כאילו. ואז קורונה.
קורונה התחילה, אז צ'רקול ביום אחד, אתה יודע, פתאום אין עסקים, צריכים עכשיו לפטר את כל הצוות, ואמרו לי גם, כאילו, אם אתה לא ממשיך איתנו, אז תלך עכשיו, כי אנחנו לא יכולים להחזיק אותך עם המצב. אמרתי, אין בעיה, גם ככה אני רציתי קצת חופש, רציתי קצת זמן לעבוד על... לחשוב ולהיות עם המשפחה, לא הכרתי את הבת שלי, אחי, נלדה שם בניו יורק, ומאז לא היה לי זמן, אחי, עבדתי מ-9 בבוקר עד 1 בלילה, כל יום. שבת, כאילו, הסתכלה לי, כאילו, אתה ישן, כאילו, who are you? Who are you? Who's this guy? טוב שיש שבת. טוב שיש שבת. עכשיו יש אנשים שאין את זה. נכון. באמת, עכשיו שיש אנשים שאין את זה. You're so right. אין את זה. נכון. ואתה יודע מה קורה בשבת? כאילו, אני מזדהה עם זה, כי אני הייתי בתקופה במסעדנות גם, הרבה שנים. Right, I know. אוסטרליה, חזרתי, באתי, כאילו, גם. ובשבת אתה אומר, תן לי ליהנות. אבל מה קורה? אתה יודע, יום אחד הייתי במילואים, ואיזה דתי כזה, אתה יודע, כיפה סרוגה, כאילו לא intimidated. כאילו, אתה יודע, לא עכשיו זקן, הייתי פעם נגד. מאוד רוחני, אבל כאילו, עד לרוחניות, שחררו אותי, פה זה כאילו, פרי סטייל, אחי. ואומר לי, למה אתה לא שומר שבת? עכשיו, בדיוק נכנסתי לאיזה מסעדה היי-אנד כזה במסה, זה מסעדה כזה, אתה יודע, של שף כזה בתל אביב, והרבה בחול ועניינים של שנים. אני לומד תפריט, עניינים, אני אומר לו, מה השבת? אני בשבת, אני עובד אני חוזר ב-4 בבוקר, זה היה כאילו להתחיל קצת יותר מאוחר, אבל אתה חוזר באיזה 4 בבוקר, אז אתה ישן כל הבוקר, אתה מתחיל באיזה 2 משמרת, 3-4 בלילה אתה מסיים את העבודה. אני אומר לו, יום שבת, תן ללכת, כל היום אני עובד, תן ללכת לים, חברים, מסיבה, משהו, כאילו, ביום שבת. אז הוא אמר לי משהו אחד היפים שעד היום, אני זוכר את זה, הוא אמר לי, אתה שם לב שכל השבוע אתה במטריקס כביכול. היום אני, אתה יודע, אומר את זה כמו המטריקס. אתה כאילו במרדף הזה, אתה you hooked. ואז הוא אומר לי, ביום שבת מה קורה? אתה עדיין באיזה סוג של מטריקס. נכון, זה לא עבודה, זה לא כסף, זה לא פרנסה, אבל אתה כאילו, איפה אתם? מה קורה? קניתם אלכוהול, איפה זה? בוא נלך לים, בוא נלך לזה, בוא נזה, רגע, נסיים את היום מוקדם, שנלך נעשה שנץ, נרצה למסיבה. זאת אומרת, המוח עדיין רץ. הרב יובל השאר, הרבה מדבר על זה, על תנועות. הוא אומר, יש תנועה של רצון. כאילו, בן אדם, חשוב על זה, בן אדם יכול לשבת בים, במקום הכי פסטורלי בעולם. שמש, שקיעה, גלים, אבל בפנים הוא אש, הוא חושב על מיליון דברים, הוא לא רגוע. זאת אומרת שזה לא באמת הפיזי. הפיזי הבנו מה קורה, אוקיי, שקב, פנן, סבבה, קוקטייל, אוקיי, אתה רגוע, הגוף. אבל אם בפנים אתה כאילו, אתה אש, אתה לא רגוע, זה לא רגיע. אז הוא אומר, מה שמרגיע את הנפש זה התנועות שלה. מה זה תנועות? שיש הרבה תנועות, זה מרצון לרצון, לרצון לרצון. בוא נלך לפה, בוא נקנה את זה, בוא נאכל, או אני רעב, או אני רוצה צמא, או אני זה, בוא נלך לזה, מי זאת, מי זה. אתה ככה, כל הזמן ככה. ושם שהוא אמר לי את זה, כאילו הוא שם לי איזה זרע. כאילו הוא אמר לי, תשמע, תחשוב על זה, זה יום אחד, כאילו 25 שעות, מדיטציה 25 שעות. מאוד התחברתי לשקט הזה של מדיטציה, אפרופו נפש בהמית, כאילו זה גם טוב, כאילו שאתה מרגיע רגע, אתה יורד שנייה, כאילו השלווה הזאת, רגע להיכנס לאיזה תדר כזה, והוא שם את הזרע הזה, שהיום אני רואה את זה בשבת, בשמירה של השבת, שאין הרבה תנועות, כי יש הגבלות שדווקא נותנות לך את החופש, של, אני אומר לך, אני גם OCD כאילו עם המקום לא מסודר, ונגיד אני מריח ארוחת שבת, ואתה יודע, הבית נשאר בלגן וזה, עכשיו מנקה צריכה לבוא ביום ראשון, אני אומר לך, אני לא מסתכל, כאילו, אני הולך ככה, כאילו, אני לא מזיז פה כלום, אני בבית כנסת, חוזר, אוכל משהו, כאילו, אין הרבה תנועות, התנועה היחידה זה כאילו פנני, מה, צריך ליהנות מאוכל, פה נהנה מהאוכל, צריך לעשות איזה צ'ייסר, בוא נעשה איזה כאילו, אבא שלי תמיד התווכח איתנו, ברגע שהתחלנו לשמור, אז הוא אומר לנו, כי הוא בשבילו, משפחה זה התורה, בוא נגיד ככה, כן? הפרסים הם מאוד מחוברים אחד לשני, אז הוא אומר לי, אז הוא אומר לנו, כשהתחלנו לשמור שבת, הוא אומר, איך אתה עושה דבר שמפריד אותך למשפחה, כי יש לך עכשיו דודה פה שגרה בפאקינג מולהולנד, ויש לך, עכשיו זה כל שבת, שבת זה להיות עם המשפחה כאילו, אז אתה לא עושה את זה נכון, כי אתה, you can't drive. הוא אומר,
החוקים האלה זה ישנים. זה היה בתקופה שלא היה להם אוטו, ולא היה להם דרך עכשיו להגיע ככה במהירות. אז זה לא מתאים עכשיו. ואז לא היה לי תשובה. אחרי שנים, אבא שלי בעצמו, עכשיו, כשיש לנו משפחה ויש לנו ילדים, אז עכשיו אני מבין את הסודות של השבת. כי פתאום אין לך עכשיו ללכת לפה, אין לך ללכת לשם. זה ה-eternality של התורה. אתה פרזנט. אתה פרזנט לגמרי, אין לך טלפון, אין לך זה. עכשיו במיוחד, עם הפלאפון, אז שהייתי ילד לא היה לנו פלאפונים ככה. לא היה distractions כאלה חזקים. אבל עכשיו במיוחד, כאילו, זה ההלכות האלה שנראה, לפעמים נראה לנו כאילו, לא מתאים. זה היה של פעם. נכון. זה כל כך... זה אינטרנל, זה נצחי. זה נצחי, זה נצחי, זה נצחי לגמרי. So, כן, לפעמים אני מנסה, כשזה, חייבים, כדי להעריך את השבת, חייבים באמת תדעו שבת, לשמור שבת, כדי להעריך את זה. כי אתה לא יכול להגיד את זה עכשיו, אבל אף אחד לא יבין את המשמעות שלו, עד שהוא באמת שומר שבת. נכון. You know? אתה יודע, יש משהו שאומר נעשה ונשמע, נכון? נכון. עכשיו, לדור שלנו, אני מודה על עצמי, כאילו, מה זה נעשה ונשמע? כאילו, זה כמו כבשים הולכים באיזה עדר, מה זה, תעשה, אחר כך נספר לך מה הסיפור. מה זה שטויות? לא, אני רוצה להבין, זה דור דעה עכשיו, אנחנו בדור של, אני רוצה להבין, אני אבין מה אני עושה, אז אמרתי, אתה יודע מה, אני לא יודע, בא לי איזה ג'וק, אמרתי, טוב, קצת לימודים וזה, נשמור שבת, אבל לא שמרתי את כל השבת, לקחתי רק בלי הטלפון. נייס. כי אמרתי, זה נראה לי, זה 80% מהצנע. כן. כאילו, אש וזה גם ככה, אני עכשיו מה, אני כדי לבשל, בסדר, יש אוכל, סבבה, אין בעיה. אבל זה שלא היה את הטלפון, פתאום, כאילו, המוח שלי לא באיזה, איפה הם ומה עושים ואיפה הולכים, וכאילו, אין עבודה, אין כלום. פתאום, אתה כאילו, אתה מאוד פרזנט, אתה אומר, כאילו, יש רגע אפילו שהיה משעמם לי. שאני אומר, וואי, כמה זמן לא היה משעמם לי. מה אני עושה? אז אני כאילו, מה נעשה מזה? מקלחת? זה שנץ? מה נקרא? זה ספר? אולי זה אני אצא קצת לשמש, נסתכל על השמש, כאילו, אני פתאום מוצא את עצמי פה, כאילו, לא, המוח שלי לא במקום אחר, כאילו, הוא פה. שזה כל תכלס, כל מה שיש. נכון. דיברתי עם אחד הרבנים שאני לומד איתו, טניה, אז הוא סיפר לי סיפור, הוא אומר לי, אתה יודע, שאלו את הרבנית, חיה מושקה, אמרו לה, מה הזמן הכי מאושר שהיה לך בחיים? כאילו איזה איבנט, כל החיים, לא יודע, הייתה בת, whatever, אתה יודע, מבוגרת, אמרו לה, איפה, עכשיו אתה חושב על זה, אז הוא אומר לי, מה אתה חושב? אז אני חושב, אתה יודע, לזמן מסוים, אני אומר, וואלה, אולי שהיא התחתנה עם הרבי, אולי ילדות, אולי איזה ארוחת ערב מסוימת עם אבא של הרייץ, מה, לא יודע, שהוא הוכתר, משהו כאילו כזה. מה היא ענתה? עכשיו. וואו. עכשיו זה הזמן הכי טוב. אומייגוד. כי הכל זה זיכרונות, זה עתיד, אני לא יודעת מה היא. עכשיו אני יכולה לשנות, עכשיו זה הזמן הכי טוב. וואו. איזה מטורף. אחי, אני אף פעם לא שמעתי את זה. So beautiful. She's number one, אחי. תחשוב, רבי כזה, אתה אומר, כאילו, ואנחנו לומדים קצת תורה, ואנחנו מבינים מה זה תפקידה של האישה, כמו שאתה אומר, בונה, איזו אישה, אישה שעושה רצון בעלה, היא בונה לו את הרצונות, היא תומכת בו, היא מרימה אותו. מאחורי כל גבר מצליח, עומדת אישה חזקה, זה לא סתם אמירה, כאילו, במיוחד ביהדות. אז אתה אומר, האישה של הרבי, וואו, כאילו, בונה זה... וואו. אורות של שרה, כאילו, זה מה זה הדבר הזה? You're so right. עכשיו היא אומרת. וואו. עכשיו. זה מטורף. Thank you. עכשיו. אני אחשוב על זה. מאוד יפה. זה מאוד משמעותי, אחי. Thank you. רציתי להגיד לך עוד משהו על העניין הזה של השליחות, כי אני חושב שזה נושא, מה זה חשוב, במיוחד, לא משנה לאיזה דור, אני חושב לכל הדורות, שמישהו באמת עושה משהו, כי יש שולח ויש שליח. זאת אומרת, כן. יש פה לא סתם, כשם שפרצופיהם אינם שווים, דעותיהם אינם שוות. זה לא סתם. כל אחד שונה. כל אחד יש לו סקילים אחרים. נכון, זה נמשך לזה, נכון, זה נמשך נכון. לזה, זה טוב בזה, נכון, טבעית. נכון. יש לי בן דוד, גיל 8 כבר ראו על גיטרה, עד היום כאילו גיטריסט, זה החיים שלו. אתה אומר, איך יכול להיות? הוא לא גדל בבית מוזיקלי. לכל אחד יש משהו. כן. וזה מאוד חשוב לגלות את המשהו הזה, ובאחת הפרשות
של יעקב, ברח לי הפרשה שהוא פוגע בהר מוריה, והוא נרדם שם, והוא רואה את סולם יעקב. Yeah. אז הרש"ר הירש נותן איזה פירוש על זה, הוא אומר, מלאכים עולים ויורדים. אז הוא אומר, למה עולים ויורדים? כאילו, גם ככה למעלה, מאיפה הם עולים? אז הוא נתן משהו מה זה יפה, על עניין של שליחות. הוא אומר, המלאכים יורדים, הם רואים מה קורה, הם עולים כי הם רואים מה קורה למעלה, התמונה של הפוטנציאל שיש לבן אדם. The potential that this guy has. הם רואים את התמונה, זה מה הוא אמור להיות. יש לו את הפוטנציאל הזה. פה הוא צריך להוציא את זה מהכוח אל הפועל, הוא צריך להוציא את זה לידי, אתה יודע, למלכות, להגשים את זה. ואם הם רואים שהוא לא מוציא את זה לכוח, הם דוקרים אותו. דיכאון, לא עובד לו בעבודה, בעיות, עניינים זה. ואם הם רואים שהוא בדרך, הם ההפך, כמו שאמרת שהכל מסתדר, הם דוחפים אותו, הם אומרים לו, כאילו, הם דוחפים אותו אל עבר התמונה הזאת למעלה, אל עבר פוטנציאל. אז שסיפרת את זה, ישר זה הקליק לי, אמרתי, בונה, שבאמת שאתה aligned בחיים, ויש מניעות, יש אתגרים, זה אין ספק, זה חלק מהעניין, אבל אתה עדיין מרגיש, בונה, זה הנתיב שלי. יש פה במפרים מגניב, אני אפילו אוהב את הבמפרים, כי זה, אני יכול ללמוד עוד קצת, אני יכול להתחשל, אבל זה לא כאילו, בונה, זה הכל חסום, זה כאילו לא הולך. וזה... זה בדיוק, אחי. זה בדיוק, ברו. זה אחד היפים. זה בדיוק מה שקרה לי. Exactly like this. אוקיי, אז שרקו נסגרה, ואתה אומר, קורונה, יש לי זמן לחשוב, יש לי צוות שאחריי. Yeah. מה עכשיו? אז אני זוכר את קורונה כתקופה, אתה יודע, לא היה לי את החוויה של הרבה אנשים. מה זה, היה לי reset בחיים, אתה יודע, פתאום עכשיו אני עובד על הבריאות, זמן עם משפחה, הכל שקט, כמו שבת כזה, כמו reset לעולם, אתה יודע. מקבלים סלרי בזמן הזה? כאילו, איך זה עובד? כל מיני, אתה יודע, אם יש לך דרכון אמריקאי, אז אנקל סם. נכון, אנקל סם תומך. הפעם, לא, אני זוכר את היום הזה שקיבלתי צ'ק, דונלד טראמפ, אתה יודע, זה כמה אלפים דולר, אבל אתה יודע, צ'ק במייל ככה, פה כך. אשכרה. בני היקר. זה באמת, הבנתי את God bless America, כאילו, במשמעות. הסתדרנו, אחי, הסתדרנו. אתה יודע, פחות הוצאות. כן. אתה לא עכשיו זה. אבל באמת, זה הכוח גם שהשם נתן לי, את הכוח הנפשית להעריך את כל מצב שהוא שם אותי, יש לי את היכולת גם to see the good, כאילו, להסתכל על הטוב. אז אני זוכר את הדוד שלי, סובל, אתה יודע, באיטליה, מתחיל עכשיו conspiracy theories של החיים, של כל העולם, והוא מסתכל עליי בפייסבוק, ואני ככה שר באינסטגרם ככה. שתהיה לך שזה ראוי להרצה הדבר הזה. מה? כאילו, אצלך יש לך סקיל כזה. זה גם אתה. זה כמו שאת דיברת על הטבע, וזה, אתה יודע, זה DNA. זה DNA של שמחה, וגם על זה אני מודה לשם, כאילו, שהוא נתן לי את הזכות, לראות את הטוב בעולם, בחברים, בכל סיטואציה. בזוגיות, בהשם, כאילו, אני מסתכל על הטוב, וזה בא לי טבעי, איזה כיף זה. וואו. איזה כיף זה שזה... מתנה. זה מתנה... של החיים. זה של החיים, באמת. מה היית אומר לאנשים שהם לא כאלה? אני חושב על זה הרבה, אחי. איך הם יכולים להיות כאלה? אני לא יודע אם זה... יש איזה רספי כאילו? יש איזה לא, אני לא יודע, אחי. אני לא יודע. אני חושב שמה שהרבה אנשים, כל חברים הכי טובים שלי, הם יותר כבדים כאלה. מעניין. שזה תמיד opposites attract. אז אני חושב על זה, וקודם כל אני חושב שאחד השליחויות שלי זה לשמח אנשים, שזה גם קשור לאוכל וגם למסעדה, שאני, אתה יודע, משמח אנשים. אבל בנוסף לזה אני גם חושב כאילו, אתה מסתכל על מישהו גבוה, ואתה אומר לו, תן לי גם להיות גבוה, כאילו איך אני יכול עכשיו לעזור לך להיות גבוה, אני יכול להרים אותך, אבל אני לא, אין לי עכשיו את המתכון, כן. אבל כן הצלחתי בחיים שלי, גם עם,
אתה יודע, חברים, זוגיות, לתת להם פרספקטיבה אחרת על כל דבר. לפעמים זה מעצבן אותם, כי אני, נכון. אתה יודע, שאתה לא בא רוצים למישהו עכשיו שעכשיו לשמוע. בדיכאון וזה, כן, נכון. שאתה בא למישהו לא רוצים עכשיו תראה את לשמוע. הטוב, זה עוד יותר, תשחרר אותי אתה, כולו צועל, זה. So, I don't know if it's like the right thing, אבל אני חושב, אחי, שהשם ברא אותנו בהשגחה פרטית מדויקת, שכל אחד יש לו את היכולות שלו, ואחי, בחיים, אני אומר לך ככה, בחיים אני לא עושה דבר כזה יפה. איך עכשיו הרכבת פודקאסט סטודיו בסלון שלך, אין לי את היכולת הזה. עכשיו, אני מקנא בך? לא, אני מכבד אותך בזה. הבנת? יפה. אני רוצה ללמוד ממך, אני מעריך אותך, אני אומר לך תודה שאתה הזמנת אותי. הבנת? אז אם אתה מסתכל על זה ככה, יפה. אז כן אפשר. נקודה יפה. נכון? אז כן, יש לך יכולות שאין לי, אבל וואלה, תודה. הבנת? תודה שהזמנת אותי, תודה שעשית עבודה כזה, אתה inspire me, איך אומרים? כן, השראה. אתה עושה לי inspiration כאילו. אז אולי זו הנקודה. אולי זו הנקודה. זה היה ככה גם שלא הצלחת בחיים? אני זוכר, וואו אחי. הסתכלת איך הוא מצליח בריל אסטייט, איך הוא מצליח בריל אסטייט כן זה היה קשה לי. white collar. בריל אסטייט כן היה קשה לי. כן, זה כן. כי כן, היה לי את הטבע של מישהו, סיילסמן טוב כאילו. אני יכול להתחבר עם אנשים, אבל זה רק, הבנתי רק אחרי כל הסיפור שלי, שזה רק, אני רק מצליח לעשות את זה, אם זה בא לי, אם זה במקום של אמת. אם אני עכשיו צריך לשקר לך, אני לא טוב בסיילסמן, אבל אני אומר לך, שאתה תבוא ללניס קסיטה, יהיה לך את החוויה הכי טובה בעולם, יהיה לך את האוכל הכי טעים בעולם, אני יכול להיות הכי סיילסמן נאמבר 1 בעולם, כי אני מאמין בזה. אתה מאמין במוצר. אני יודע שהולך להיות לך טוב. אז אם זה בא ממקום של אמת, אני הסיילסמן נאמבר 1. אבל ברגע שלא הבנתי ולא התחברתי, ועכשיו אני צריך לשכנע מישהו שימכור את הבניין המטורף שלו, שמכניס לו כסף כל חודש, כאילו, זה לא מסתדר. אז כאילו כל הקטע של הישראלים שבאים לפה ועושים, אתה יודע, עבודות כאלה, בחיים אני לא מצליח בדבר כזה, כי עכשיו זה לא מתאים לי. אז צריך לבוא ממקום genuine. כן, אמיתי. Authentic. So, anyways, אז זה באמת very nice little thing, אבל כל הקטע של הקורונה, אז התחלתי להאריך את הזמן עם האישה והילדים, ותוך כדי אני עובד על הביזנס פלן של הלניס קסיטה, לא היה לי את השם עדיין, אבל את הקונספט הזה של אוכל מקסיקני כשר, טעים, אתה יודע, עם האינגרידיאנטס הכי טובים שיש, אבל בסטייל מאוד, אתה יודע, casual. ותוך כדי, אני מקבל שיחה מווסטרן קושר, שהוא היה ספק של הבשר שלי, מאז שהייתי בצ'רקול, שואל אותי, מה אתה עושה? מה אתה, עכשיו בקורונה, מה אתה עושה? אמרתי, יש לי קונספט מדהים, אבל לא רוצה עכשיו לקחת שכירות, כי יש סגירה, אני לא עכשיו אקח על עצמי הוצאות כאלה. אז אני מחכה שההזדמנות שיבוא לי. אז הוא אומר לי, אולי תבוא אליי. אמרתי, מה אני אבוא אליך? יש לך סופר בלבריאה ופיקו, אתה יודע, קצת לא עכשיו פריים ריל אסטייט. הוא אומר לי, יש לי מטבח שלמה. יש לי צוות, שאתה יודע, באים, עושים מחנות עד 4, הולכים הביתה, יש לי את המטבח מ4 עד הלילה, פנוי לגמרי, בוא. וואלה, זה רעיון טוב, אז... בוא נפתח משהו כאילו? אז תעשה משהו, כאילו, הוא אמר לי, תעשה משהו. תעשה משהו. לא היה לי שום דבר to lose, כאילו. אמרתי, אוקיי, מה אני יכול לעשות במטבח עכשיו ב-LA? קודם כל הצוות שלי מחכים שאני אביא להם עבודה, אז אני יכול להביא להם עבודה. אני יכול עכשיו לנסות את הקונספט הזה, ואני אעשה רק משלוחים. וזה בטה ורז'ן כזה, כאילו... בטה ורז'ן. כן. אז עשיתי לניס קסיטה כגוסט קיצ'ן, שזה התחלנו בפוסטמייטס ואובר איטס,
מסעדה בלי, אתה יודע, דיינן, ובשבוע הראשון, זה אף. אנשים היו תקועים בבית חודשים, לא היה להם שום דבר מעניין, פתאום שף לני מצ'ארקול עכשיו פותח מסעדה מקסיקנית של to go, וכולם גם ככה היו בבית, אז תמכו בי אחי, כל הקהילה, אז התחלנו ביזנס ככה אחי, וזה היה, אני זוכר, את השבוע הראשון, הייתי בעננים, אחי, לא האמנתי שזה קורה, כאילו, שהצלחנו, השם הדריך אותי, וכל הצוות שלי, כאילו, הבאתי להם עבודה עוד פעם, עכשיו הם מאוד העריכו את זה, ונראה לי זאת אחת הסיבות שהם נשארו איתי עד היום, כי שהבינו, כאילו, גם המשפחות שלהם, אתה יודע, כאילו, אין להם עכשיו benefits, אין להם זכויות כמוני. כן. כל לניס קסיטה, הכיל להם, הכיל את המשפחה. איזה יפה להסתכל על זה, כן. You know, and אני חושב שזה משהו מאוד מחזק הדבר הזה. מה? שיש לך מישהו מאחוריך, כאילו עובדים או משהו כזה, שאתה אומר, אפילו אם זה לא בשבילי, זה בשבילם. אני רואה את זה אצלי בעבודה, שאני אומר, כאילו, טוב, גם אם עכשיו אני לא עושה עכשיו יותר מדי על איזה פרויקט, העיקר כי עוד שניה נגמר איזה שתי פרויקטים, שיהיה לחבר'ה, הוא ואבא שלו ואח שלו, אתה יודע, כל המשפחה, עובדים, כאילו, יש משהו מאוד מדרבן בזה, שאתה אומר, טוב, העיקר שהם יהיו להם שם, כאילו שיהיה להם התעסקות. הכוונה. כן, יפה. הכוונה טובה, אז השם גם משפיע עליך את כל ההצלחה. כן. So זה היה מטורף, עבדנו, שם הכרתי את ג'וי, הוא עזר לי מיום ראשון, הוא הקים לי את הוובסייט ואת כל הדברים האלה. כן. וכל הקורונה, אתה יודע, שנה ומשהו, עבדנו, אתה יודע, החלפנו את כל הסופרמרקט הזה, לפריקינג מסעדה, פס, אתה יודע, ואם אנחנו חוזרים לעניין של ה-ADD, איך שמסתדר עם מטבח, אני הבנתי גם כל פעם שאני נכנס לסרוויס, ופתאום יש, אתה יודע, בונים וזה, ואני מרוכז 100%, אני לא טועה, כאילו, אני מוציא סרוויס פרפקט כל פעם, איזה סקיל זה? לא, אבל זה בא לי טבעי, כאילו, זה לא עכשיו, זה לא משהו שלמדתי, זה פשוט, אני פתאום מרוכז לגמרי, אז זה, כאילו, התיקון שלי, מכל ה-failures שהיה לי בחיים, פתאום אני מרגיש מלך במטבח. כן, זה השליחות דווקא. כן. אומרים שהשליחות זה הדבר שהכי קל לך לעשות ובא לך טבעי. תיקון זה משהו שהוא קשה, שצריך לעבוד עליו. Right. וזה מתקן את כל ה-failure שהיה לי, בוא נגיד ככה. כן, נכון. אז שמעתי את זה אתמול. השליחות שלך זה מה שבא לך קל, ומה שבא לך קשה זה התיקון שלך, כן. משהו מאוד, אתה יודע, איזה מידה, או איזה יצר, או איזה תאווה, או יש לי מלא כאלה. כאילו, אתה, קשה. זה. כן, זה תיקון. anyways, אז זה פחות או יותר שהתחלנו, ואז עם הזמן לקחנו את המקום בפיקו, בפריים ריל אסטייט, גם השכחה פרטית, מישהו אז רגע, נגמר הקורונה, נגמר הצנה שם, אמרת טוב, בא לי מקום כבר? כאילו בא לי דיינינג, בא לי אנשים. אז אחרי שנה של קורונה, סגירה מוחלטת, התחילו לפתוח רק בחוץ, כאילו. לא עכשיו דיין אין, אבל דיין אאוט, כאילו. אז כל מסעדה התחילה עכשיו לשים את השולחנות שלהם ברחוב, ואז הבנתי שאוקיי, עכשיו אנחנו צריכים שינוי, כי אנחנו צריכים to adapt. איך אומרים to adapt בעברית? לשנות. כן, adapt זה. adapt. We have to adapt. כמו קמיליו כזה. כן. להשתנות עם המצב. כן. אז כמו שעשינו את זה עם הקוביד, זה המצב. עכשיו עוד פעם. ובאותו תקופה, אז מישהו פיצריה, שהיה לו פיצריה, פיקו ורוברטסון פריים ריל אסטייט של היהודים, איבד את ההכשר שלו, היה לו בלגן עם הפסח וזה, לא יודע מה קרה, אז הוא רצה למכור את העסק, ובדיוק בזמן, טק, באנו, הפכנו את המקום ללניס קסיטה, וזה
לגמרי, הפך כל המסעדה, כאילו עכשיו אנשים באים, אוכלים, האוכל טרי, לא עכשיו בקופסה אחרי שעה, change of story, ואתה יודע, כל יום אני אומר לעצמי, איך השם ריבונו של עולם, איך עשית דבר כזה, איך כל החיים שלי, עכשיו, וואו, אתה מעביר אותי לפה, טק, פוגש את הבן אדם הזה, עד שהצלחת לשים אותי, אתה יודע, ב-LA, שזה המקום שלי שגדלתי בו, עם כל החברים שגדלתי איתם, באים אליי למסעדה, אני יכול להכיל אותם אוכל כשר, ואז הבנתי גם, שהייתי בן 17, והתקשרתי לאמא, ואמרתי לה, אמא, אני רוצה להיות טבח, ואמרה לי, לא, אם באמת הלכתי עם הדרך הזה, אז לא הייתי שומר כשרות, כי אז לא הייתי כשר. כל ההצלחה שלנו, זה בגלל, שדווקא אחרי כל הקטע בלגן של הלא הצלחה, שכבר ברוך השם התחלתי לשמור ולהיות דתי, ואז התחלתי לעבוד במסעדות, אז הצלחתי גם את המסעדה וגם את את כל ההצלחה, בזכות זה, בזכות שעשיתי את זה בדרך של מצוות כאילו. כן, בקדושה. בקדושה, so, אחי, איזה קטע להסתכל על זה, קודם כל זה אחת ההסתכלות, כאילו הסתכלות יפה, להגיד מה, אתה יודע, בן אדם יכול להגיד, מה אם הייתי מתחיל אז, ולא הייתי מקשיב לאמא שלי, אולי הייתי היום, לא, אבל כאילו הוא נתן לי לעשות את זה כמו שצריך, והוא חיכה להכנה, שאתה תהיה בדרך המסוימת הזאת, ותגיע לסיטואציה הזאת, ואז תפתח שאתה, מעניין אותי מה היה, הרגשת נגיד שעבודת השם הייתה, ככל שאתה מתחזק בעבודת השם, ככל שאתה מתחזק בביטחון, באמונה, כאילו יש אימפקט, כאילו אתה רואה את הדברים קורים יותר בצורה מסוימת, או אתה עצמך. אחי, היום בבוקר, זה היה היום בבוקר, כן. היום בבוקר, אני נכנס למקווה, שזה גם מטורף, שהתחלתי לעשות כל מקווה. בוקר אתה עושה. כל בוקר אני עושה מקווה, ברוך השם, פה לידך. באיזה שעה אתה עושה? זה בדרך כלל, אני נכנס ב6:45. אז מה, אתה מתעורר ב5:30? 5:45, אני מנסה. היום, אתמול עשיתי פברנגן עד מאוחר, אז היום קמתי קצת מאוחר. רגע, כל יום אתה קם ב5:45? כן. וואו, אחי. כן, ומה, כאילו קם, ברכות השחר, נטילה, יוצא למקווה? לא, אני קם. כן, 5:45. 5:45, כאילו אני קם 5:30, רבע שעה במיטה, נשק את האישה, קם, עושה נטילה, ישר קפה, נכנס לאוטו, עדיין חשוך, ואני מתחיל להתבודדות. בדרך למקווה. אני עושה את הדרך הארוכה למקווה, וכל הדרך, השם, ריבונו של עולם, thank you, אבא. thank you, אבא, thank you. שדי. אני... אתה מדבר איתו באנגלית? Yeah. וואו. You're supposed to talk to me in language, you know. thank you, אבא. גם וגם, כן? כן, לא, בשפה שנתחיל איתך, זה לא משנה, כן. Thank you for everything. Thank you for my family. Thank you for my healthy children. Thank you for my wife. Thank you for my health. Physical health, emotional health, spiritual health. תודה על כל החסדים שאתה עושה לי בכל יום. תודה לרגע הזה של עכשיו, כאילו, של הרבנית. תודה על עכשיו, תודה לרגע הזה. שאני יכול לקום בבוקר ולהגיד לך תודה, כאילו. וואו. זה ככה, אחי, זה הדבר הכי משמעותי בעולם, אחי. להתחיל את הבוקר בלי אפילו מודה אני, כן? ואז רק לדבר עם השם ולהגיד לו תודה. ואתה יודע, לפעמים אני מגיע מאוחר לתפילה, כי אני כל כך בתוך ה-love story עם השם, אבל לפעמים אני מבין גם שזה לא התכלית שהוא רוצה ממני עכשיו, אני יכול לדבר איתו שעות, כן?
זה לא מה שהוא רוצה ממני, הוא רוצה שאני פה בעולם הזה כדי לעשות... עשייה, עולם העשייה. אתה מדבר איתו בקול? כן. כן. חייב. אז זה כאילו באוטו, אתה נוסע בדרך למקווה, או ככה זה דרך... יש לי עכשיו, אף אחד לא מסתכל עליי, אני באוטו. אבא תודה. אבא תודה, על הכל, מפרט את הדברים. מבקש גם? יש בקשות בשיחה או רק תודות? לפעמים... לא מנסה כאילו. סגור לי את הפינה הזאת. מנסה שלא. מנסה רק זה לא הודעה. העניין. רק הודעה. רק הודעה. זה העניין של הבוקר. רק הודעה. כי... אז היום בבוקר, אחי, זה כל כך מעניין, דיברת על יוני, אז היום בבוקר קמתי קצת מאוחר, ונשארתי במיטה עד שהילדים קמים, בקושי אני רואה אותם בבוקר ככה, כי אני קם מוקדם, אז היה לי קצת זמן איתם בבוקר, ואז הלכתי קצת מאוחר, ואחרי ההתבודדות, אז אני נכנס למקווה, ואני רואה את יוני, שם. גם בא למקווה שם? במקווה פה. אשכרה. ואז אני נכנס למקווה, וכל פעם שאני נכנס למקווה יש לי עוד חידוש. שם, אתה יודע, פעם אחד הלכתי, אח שלי הגדול, היה לו בלגן, וזה היה ממש מפחיד, ומאז, זה היה לפני 2 מאז הוא התחיל לגדל זקן. מרוב פחד, אז הוא גדל זקן, כדי לעורר עליו חסדים ורחמים. נכון, מעניין, הורים של רחמים, אז כאן בקבלה זה רחמים. כן. עכשיו, לפני 1 שנה ומשהו, אני נכנס למקווה, ואני מאוד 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 אהבתי, אתה יודע, נייס, קלין שייב, ללכת לפיני, שיסדר לי את כל הטק, טק, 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 טק. והיה לך זקן אז? לא, לפני 1.5 שנה לא. לא, כאילו מגולח. תמיד רציתי שיהיה לי זקן, אבל לא יכולתי לשמור עליו, כי זה היה קשה לי, לא נוח. אני אהבתי, אתה יודע, את הלוק שלי, ולא רציתי עכשיו זה. זה היה אחד ה-challenges שלי. עכשיו, לגדל זקן. אז יום אחד אני נכנס למקווה, ואשתי הייתה ברעיון עם בנימין ישעיה, שבן שנה עכשיו. אתה יודע, התחלתי למקווה והתחלתי להבין שברוך השם בירך אותי עם כל כך הרבה טוב. למה אני צריך לחכות עד שמשהו יפחיד אותי כדי לעורר את התשובה? למה לא עכשיו להחליט בתוך חסד? עכשיו השם, אתה עושה לי כל כך הרבה חסד, אני רוצה לקיים עוד מצווה בתור חסד, לא עכשיו בגלל שאני מפחד שתעשה לי משהו, אני רוצה עכשיו לעורר חכמים, לא, כי אני אוהב אותך, ואני רוצה לחבר אני רוצה לעשות את רצונך, אז עכשיו זה הזמן עכשיו לעשות חסד איתך, כאילו. לפני. לא, בתוך החסד, לא עכשיו בגלל שהוא שם עליך קושי. נכון. או איזה איום בא מאיזשהו מקום, ואתה מעורר את התשובה שלך. למה לא לעשות את התשובה מאהבה? נכון. כן? נכון. אז הבנתי שעכשיו זה הזמן. לעשות תשובה מאהבה, התחלתי לגדל את הזקן ואת הפאות, וזה היה בדיוק לפני שהילד שלי נולד, ועד היום, כאילו עכשיו ברוך השם, אני כל כך שמח שאני יודע שאני מקריב את הפנים שלך לקדוש ברוך הוא, כאילו, אני כולי... אבל יפה לך, זה היה טוב. ברוך השם, שזה יסתדר ככה. כולם אומרים לי את זה. ברוך השם שיסתדר ככה. חוץ מאשתי, כן? כולם אומרים. כן? כן, אני לא אוהבת. אבל... היא מעדיפה בלי? אחי. אשכרה. ראית אותי בלי? לא, וואלה לא. אם ראית אותי בלי, אז היית... אתה מבין למה היא אומרת את זה? היא אמיתית. לא, לפעמים זה בא לי אתה יודע... גבורות, נשים זה גבורות. לא, היא... אחי, לא, היא number one. אפילו שאני יודע שהיא לא אוהבת, אף פעם לא אמרה לי בפירוש, כאילו. אשכרה. אתה מבין את זה. לא, אני יודע, אבל היא לא שמה עליי את עוד מניעה, שגם אשתי אומרת, לא, אף פעם, שזה צדיקה באמת. אתה יודע, יש איזה עניין עם התשובה מאהבה שאמרת עכשיו, אני חושב שזה גם איזה מתנה מהשם, שדווקא, כי אני מדבר עם המון אנשים, שדווקא אצלם זה הפוך. מה הפוך?
זה שדווקא שהם בקושי, דווקא שהמצב לא מסתדר בחיים, אז הם פונים להשם. גם אנשים חילוניים, גם אנשים, אתה יודע, פתאום יש איזה מקרה בבית חולים, פתאום הבן אדם בחיים לא ראה זה, פותח תהילים, הוא לא יודע מה הוא קורא, הוא פותח תהילים. יש איזשהו תבנית כזאת שלא טוב, ככה, שטוב, בסדר, לא צריך. אצלי זה הפוך, זה כמו שאתה אומר, זה כאילו, דווקא שטוב, אני אומר, מה, עצור הכל, מזמור לתודה, עצור הכל, מנחה, עצור הכל, תן לי ללמוד, מה, כאילו, איך אני יכול לפנק אותו, כאילו, בוא נה, קטלני לי. זה הכי בריא. וזה אחד החשובים, באמת להודות שאתה בטוב. אבל, לא יודע, אני רואה את זה כאילו, מה, אם לא להודות עכשיו, מתי? נכון. כאילו... עכשיו קטלני, תעצור רגע, תגיד תודה. נכון. אני רואה את זה עכשיו עם ילדים, זה כל כך מעניין, כי עכשיו אני מגדל ילדים, והם מתבגרים, ואני רוצה לתת להם את הכל. אני לא רוצה עכשיו שום גבורה. Whatever the fuck you want, I want to give you, כן? לפעמים אני רואה, כן, זה ילד, כן? הם לא מבינים. אבל לפעמים אני רואה איך כל החסד, הם לא מעריכים לפעמים. נכון. אז אני חייב, כדי לחנך אותם, ושהם יעריכו את זה, חייב למנוע מהם את החסד, כדי שהם יעריכו את החסד, כן? אבל אם לכתחילה, הם מעריכים את החסד, בשביל מה עכשיו גבורה? רק עוד חסד, ועוד חסד, ועוד חסד. So I see it in them, and I'm like, וואלה, that's like us with השם. אז בגלל זה התחלתי את ההתבודדות בבוקר, אמרתי, אם אנחנו באמת, באמת, כן? לא סתם דיבורים, באמת מעריכים את כל הטוב שעושה לנו, ואנחנו קמים כל בוקר ואומרים לו תודה, ומפרטים את כל, כן, אי אפשר לפרט אותם כי רבים הם, אבל מה שאנחנו מבינים, לפחות כל נשימה, אנחנו רואים, אנחנו יכולים ללכת, להעריך את זה, to say thank you אבא, כן. שאנחנו יכולים לעשות את הדברים האלה, אז אבא רוצה לתת לנו יותר ויותר. נכון. Let's give you more. You like it? You know? זה אנחנו מדברים עליהם המון. זה כן, זה העניין של הגבורות. אתה יודע, לפעמים אני עושה במקווה, ואני נכנס באחד הטבילות, ואני יוצר את הנשימה, עד שאני כאילו כבר לא יכול. ואז אני, כאילו אני יוצא ככה, שאני אומר, מה אם לא יכלתי לנשום? ואז כאילו הנשימה הזאת שאני יוצא, אני כאילו, שמתי גבורות על הנשימה, מה אם לא יכלתי לנשום? הנה, אני רוצה לצאת, ואני לא רוצה, עד שאני כאילו גבורות. ואני לוקח את הנשימה הזאת, ואני אומר, וואו, איזה כיף, אבל תודה שאני יכול לנשום כמו בן אדם. יש, זה עניין מאוד חשוב, שהרבה פעמים אני שם לב אליו, ואני שם לב אליו מההתחלה שלי במסע הזה, שדיברתי איתו גם עם עוד אורח שהיה פה, כדורגלן, כבר כמעט הגיע ל-NBA, ואתה יודע, כזה וזה, ופתאום נהיה חסיד. סיפור מטורף. דניאל תמיר? דניאל תמיר, כן. חסיד של הרבי שלי. לא, ביאלה. כן. אתה גם ביאלה? אני ביאלה. אז מי זה? רב שיילה זה ביאלה כאילו? לא, יש לי... יהודי הקדוש זה כאילו מאותו זה? יש לי צדיקים שוכני עפר, ויש לי צדיקים של הדור הזה. הצדיק של הדור הזה, זה רבינו ביאלה, כן. זה היה פה לפני 3 שבועות, משהו כזה. זה best. כן. הייתי איתו אתמול בלילה. בגלל זה לא קמתי מוקדם בבוקר, בגלל לא. אתה יודע, בכל בוקר אני עושה לימוד של חובת הלוות של שער הביטחון. ובאותו פרק היה רשום משהו אחד היפים, שהוא אומר אחד המתנות שהוא נותן אקסטרה, זה שאתה כביכול מקרב אנשים אחרים. והוא נתן איזה פסוק מדניאל, ככוכבי השמיים, משהו, איזה פסוק, לא זוכר אותו. ובאותו יום שאני לומד זה בבוקר, בערב דניאל מגיע, ואז הוא אומר לי, תשמע, אנחנו מכניסים ספר תורה לעילוי נשמת של אבא שלי, ובזה וזה, הוא מראה לי את התמונה של הספר תורה של מה רשום, אתה יודע, על הכריכה, הפסוק הזה בספר דניאל. אני אומר לו, אחי, היום למדתי את הדבר הזה, 2 פסוקים, הוא נתן בשער הביטחון בחובת הלבבות, 2 פסוקים, 2 הפסוקים שם, אני אומר לו, תשמע, זה אז אתה צריך לשבת פה. כאילו, הכל זה, אבל כאילו, אתה יודע, זה חיוך של ההשגחה, אומר לך, אתה טוב, אתה עושה טוב. ויש
אחד השיעורים שלמדתי עם הרב שלי, שהוא אומר, סתם שאנשים יבינו, יותר מדי חסד, זאת אומרת, יותר מדי נתינה, אז הוא נותן דוגמה הכי פשוטה על עציץ. אתה יותר מדי נותן לו מים, הוא מת. אתה גבורות, זאת אומרת גבולות, בלי מים בכלל, גם מת. התפארת, מים בזמן הנכון, בצורה הנכונה, אותו דבר עם חינוך ילדים, אותו דבר עם מים זה גשמיות, גשם, זה גשמיות, נכון? כן. אז אותו דבר. כן. אם השם נותן לנו יותר מדי, נכון. אז אנחנו אין לא הערכה. יכולים לקבל את זה, ואם אנחנו נותן לנו יותר, כאילו לא מספיק, נכון. אנחנו גם. אז הוא נותן לנו בדיוק, זה השער ביטחון 101. קו האמצע. בדיוק את הפרנסה שאתה צריך לקבל, הוא נותן לך בדיוק איכשהו. אתה לא יכול עכשיו לקחת עוד ליד או עוד זה, כדי להפוך את הפלן שיש לו בשבילך, הוא בדיוק. זה התורה גם, אבל זה קו האמצע, זה כאילו, זה התפארת. נכון, זה, נכון. אוקיי, נשים, כל תחום, נשים, אוקיי, חסד עד הסוף, מיליון נשים, כמה שאתה רוצה, תעשה מה אתה רוצה. גבורות, א-מיני, מונק, מנזר, אין כלום. תפארת, אוקיי, אפשר, יש אישה, יש דרך, יש נידה, יש תארה, יש זה, חתונה, עושים ככה. נכון. כאילו, הדעת הזאת, אני חושב שיש בתורה, שאתה אומר, אוקיי, אני כל הזמן משתנה, מה שחשבתי שהייתי ילד זה ככה, מה שעכשיו אני חושב זה ככה, מה יקרה עוד 10 שנים, 5 שנים, יהיה לי ילדים, יהיה לי נכדים, אני אשתנה הדעת, מה יש שהוא נצחי כביכול, שאני יכול להתחבר אליו שהוא דעת אלוקית, זאת אומרת, זה לא הדעת שלי, כמו, אתה יודע, היום נגיד בארץ, בדין, יש רפורמה, אז הם כאילו מחליטים עכשיו על חוקים חדשים. מה זה אומר חוקים חדשים? זה אומר שהחוקים הישנים לא היו, אז מה כל אלה שכאילו, עכשיו התפתחנו, אז אנחנו חושבים קצת אחרת, נראה לי נעשה ככה, זה יעבוד יותר טוב. זה לא נצחי, זה לא אקסיומה, זה לא מהאמת, מהאלף עד התף, זה כאילו, זה כל הזמן יכול להשתנות, אתה לא יכול להתחבר לדעת שהיא של אנושית. אתה רוצה להתחבר לדעת שהיא אלוקית, יש לך תורה, גם אם אתה לא מבין, נעשה ונשמע, רציתי להגיד לך מקודם, יש עניין שאתה אומר נעשה, ומה הרב שלי אומר נשמע. זאת אומרת, תעשה, תראה איך זה מרגיש. קום בבוקר תגיד מודה אני, תעשה ברכות השחר, תחבר לזה, תראה איך זה מרגיש לך. בלי להבין, מה זה עושה, הכתובים, הטעמים, אתה יודע, הנקודות, כל מילה של התדר, עזוב את זה, עזוב קבלה עכשיו, עולמות, הצילות, עזוב. תעשה רגע, תחבר לזה, תהיה פרזנט, תהיה מרוכז, תעשה את זה, תראה איך זה מרגיש. וואו. תעשה שבת, טוב, מכוונה, תגיד, איך ש25 שעות, בחיים לא עשיתי, תעשה, תראה איך זה מרגיש. וואו. תראה איך זה מרגיש, נעשה ונשמע. אז That's great. זה אחד היפים של הנשמע הזה, כי הלב חייב להבין איכשהו. זה כל התניה. כאילו, כל התניה זה איך להעיר ללב, איך להעיר ללב, איך להעיר ללב, איך במויכין, איך אתה קונה את זה בדעת. היה לנו שיחה עם אחד הרבנים שאני לומד איתו תניה, אמרתי לו, תשמע, איך יכול להיות סיטואציה? למדנו על חוכמה, למדנו על בינה, ולמדנו על דעת. זאת אומרת, כאילו, הדעת זה כבר, אוקיי, הוא הבין את המסקנה, החוכמה זה משהו ברק המבריק, הגיע איזשהו מידע, הבין פחות או יותר, הבינה, הרחבנו, העמקנו, התחלתי, אתה יודע, אני הרבה פעמים נותן דוגמה, נגיד, על שגם הרב נותן על נגיד חמה, אומרים לו זה חמה, עכשיו הוא ראה חמה בפור מוצק, כאילו סוליד, נכון. עכשיו אומרים לו חמה, והוא רואה משהו נוזלי חום, זאת אומרת זה חמה, אוקיי הבנתי, אני יודע מה זה חמה, אז עכשיו מה זה הבינה, הבינה עכשיו מפתחת את זה, רגע חמה, יכול להיות בגלל שזה היה למחבת, היה חם, זה נמס, זה נהיה ליקוויד, מעניין, למה נהיה חום, אולי זה נשרף, אולי יש לזה טעם, אולי זה מתחיל לפתח את זה, נכון? ואז הוא קונה את זה בדעת, כאילו, יש לי מסקנה על הדבר הזה, הוא למד על גזר, הוא מבין שגזר זה טוב, ראה הרצאה, זה טוב לעיניים, זה טוב לכבד, whatever, הוא עכשיו הולך לסופר, הוא רואה גזר, הוא מסתכל על גזר אחרת, הוא קונה את הגזר, הוא אוכל אותו, הוא מרגיש טוב אחרי כמה חודשים, סתם דוגמה ראייה, נגיד זה היה עובד ככה, אחרי חודשיים, פתאום רואה יותר טוב, קנה דעת על גזר. וואו. אז אני אומר לו, איך יכול להיות שבן אדם מבין שסיגריות זה לא טוב? מבין. מתבונן, אומר, וואלה, תשמע, זה הורס לי את הבריאות, אני רואה אנשים, אני מכיר חברים, סרטן, חץ וחלילה, לא עלינו דברים. איך יכול להיות שבן אדם אחד, יש לי חבר, אתה יודע, היה באיזה פסטיבל, היה מעשן וזה, הגיע לפסטיבל, לא יודע מה היה, הלך לא הצליח לנשום.
הביאו אותו לבית חולים, אמרו לו, תשמע, יש לך חור בריאה, זה בעיה. אמרו לו, אתה לא יכול לשן יותר, באותו רגע הפסיק. זהו, לא משן יותר. והיה לו קל. זאת אומרת, זה הגיע לו לדעת, בום, כאילו איזה פעם, איזה פצ'נגה שהוא כאילו, וואו, מה, אני לא רוצה למות. נכון. בם, הפסיק. איך יכול להיות שמגיע בן אדם לאותה סיטואציה, ומהלחץ שמה שהרופא אומר לו, הוא יורד למטה, עושה שתי סיגרות. אני אומר לו, איך יכול להיות הדבר הזה? וואו, אינטרסטינג. אז הוא אומר לי, הוא לא קנה את זה בדעת. למה? מה זה דעת? חיבור. פעם ראשונה דעת בתורה, ואדם ידע את חווה. זאת אומרת, הם התחברו, הם שכבו. שכבו, בגשמי, בפשט, זה חדירה. כאילו הוא חדר אליה. זאת אומרת, דעת זה איזשהו חיבור, זה חדירה, זה בונדינג כזה. אז הוא אומר, הוא לא קנה את זה בדעת. זאת אומרת, הוא לא הבין מה הרופא אומר לו, או שלא אכפת לו על החיים שלו. אבל יכול להיות אם באים לבן אדם הזה, ואומרים לו, שומע, בין כמה אתה עכשיו 60, לא אכפת לך מהחיים שלך, אבל אתה יודע, אתה אוהב את הנכד שלך, והוא עכשיו בן 10, עוד שנתיים, עוד 3 שנים הוא עושה בר מצווה, אתה לא תראה את הבר מצווה שלו, אתה לא תראה את העניינים. יכול להיות שאם הוא מאוד חשוב לו בחיים הדבר הזה, והוא מתחבר לזה באמת, אז הוא יפסיק לעשן. זאת אומרת, אז הוא יקנה את זה בדעת, זה ירד ללב, הלב יגיד, אוקיי, סבבה, שהוא שולט בתכלס, זה הרגשות, זה כל התנועות שלנו. אצלי במיוחד. אתה מאוד... number one. כן, כן. כולי לב. כן. אני כלב. כן. כולו לב, כן. כן, ממש. כן. אז זה מאוד מעניין. תשמע, תניה, ספר כל כך... number one, אחי. כל כך מטורף. number one, אחי. number one, אחי. תניה זה כל העולם הקרייזי הזה. נכון. כל יום, קודם כל מתחברים לצדיק, בלתניה, אחי. גאון number one, צדיק number one, תלמיד של הבעל שם טוב, תלמיד של המגיד, אחי. קודם כל, כן? רק להתחבר לצדיק הזה, זה כבר, אתה כבר במצב טוב, כן? כן. אבל גם בתור שכל, שזה מספר 2 אצלי, כן? לב זה number one, שכל זה... השכל מבין, הוא נותן לך להבין את המשמעות של העולם הספיריטואל בשכל, כאילו. זה make sense, כאילו. כן. You know? הוא נותן לך לעשות make sense, וזה חב"ד. זה חב"ד, זה... הוא נותן לך, בגלל זה כל הקטרוג שהוא היה בבית סוהר וכל זה, בגלל שהוא לקח משהו כל כך... ספיריטואל, כל כך קבלה, סודות של התורה, כן. והוא הכניס את זה למישהו שיכול להבין את זה בשכל שלו. כן. It's crazy, אחי. אתה יודע, הרב שלו היה שיר, פרי הארץ, לא זוכר את השם שלו, יש לו ספרים כאילו, התנגד לזה. עד שבסוף המגיד ממזרית, הרב של שניהם, נתן את האישור. כי הוא אמר, אתה מגלה יותר מדי. וואו. ואיך, מעניין אותי איך אתה מבין את כאילו, אתה יודע, אחת השיטות שהוא אומר שם זה התבוננות. זה להתבונן, למה לכל העלמין, סובב כל העלמין. כן. איך אתה מתרגל את זה? שמע אחי, אני בעניין הזה, אתה עכשיו נכנס לי אני מתחבר לתמימות, אחי. אז שהצדיקים של חב"ד, אני מרגיש שזה הרבי שלי, ובלתניה אני לומד את התורה שלו, אבל אם אתה אומר לי, איך אני מתחבר לאלוקות, זה לא על השכל, זה לא על ידי השכל. אני לא עכשיו מישהו אינטלקטואל, אתה יודע, שכמוך, שיכול עכשיו לפתוח ספר, ואני מתחבר עם רגשות, ותמימות, פשיטות. וואו. אני בן אדם מאוד פשוט, אחי. מאוד פשוט. בכלל, בבגד, באוכל, ביחסים. אני לא אוהב עכשיו יותר מדי מורכב. דברים מורכבים זה לא מדבר אליי. אני אוהב פשיטות. אז הפשיטות זה שאני מבין שהרבי מלובביץ' אמר כל יום ללמוד חומש רש"י, להגיד תהילים
וללמוד טניה כל יום. אני סומך על העצות שלו, זה צדיק, הוא מבין יותר ממני, אני הולך לעשות משהו, לפעמים אני, וואו, מהחומש רש"י, לפעמים מהטניה, לפעמים לא מתחבר, עכשיו מדבר על אצילות ועולמות של קבלה שאני לא מבין כלום, אבל אני עושה את זה, כי אני יודע שזה אמת. שזה אמת, ושיש להם, עכשיו אני סומך על המויכין שלהם. כן, אני רוצה לעשות את רצונם, כי אני יודע שהם יודעים איך להתחבר להשם יותר טוב ממני, כן? אתה עכשיו הולך לרופא, הוא אומר לך, קח תרופה כזאת, אתה לוקח אותו, אתה לא של, אולי אתה כן, אני לא, הוא אומר לך, זה יעשה לך טוב, אני אומר, תודה רבה, לוקח את התרופה, זה רופא, הוא עשה עכשיו לימוד נתנו לו רשות. נתנו לו רשות, אני שמח על הדעה שלו, אז טניה וכל הספרי קודש, זה בא על ידי צדיקים שאני לגמרי רוצה להיות מקושרים אליהם, אז הם אומרים לי ככה, אז אני עושה ככה, אני מאוד ככה. אם עכשיו נותן לי שיחה מורכבת אתה יודע, כל מיני מחלוקות בין זה וזה, אני לא יכול, אני יכול לדבר איתך על פאפה פומודורו בצ'וקה ולפקוד. דמעות. אין לי בעיה. כן. אבל זה... איזה מעניין זה, תשמע, אתה יודע, אני חושב בפרק ב' בתניה, הוא מדבר, כן, זה בפרק ב' שהוא מדבר על העניין הזה שבכל, הרי יש ירידת הדורות, ועקבא דמשיחא, נכון? אז, אבל הוא אומר, רגע, אבל גם בכל דור יש ראש, שזה בעצם הצדיק. זאת אומרת, כמו משה רבנו, אפרופו היום היה זה שלנו, זה הפברנגן של משה רבנו. איזה מטורף, משה רבנו. זה משה רבנו. היה ראש של הוריד הכל. אבל כאילו מעניין, שכאילו, אם יש גוף בצלמנו כדמותנו, יש גוף האדם. ואני רואה את זה בחיים, יש נשמות מכאן, יש נשמות מכאן. זאת אומרת, כמו שאתה אומר, אני רואה אותך, לא יודע, אתה יודע, מהלב, הגעת מהלב, מהרגש, מהזה, מהפה. יש אנשים שהם יותר כאילו, שוב, נגיד כולם בדת, כולם ביהדות, כולם בזה, אז כאילו הם יותר מתחברים לפרטים, לפלפולים, לזה, אחד יותר בכלל לקבלה ולכל האורות וזה, ואיך הכל מגיע וכוונות וזה. אז מעניין כאילו, קודם כל לא הפתעה בשבילי שאתה מתחבר לרבי נחמן, כי הוא מאוד, אני חושב אתה יודע, היה לי שיחה עם הרב יהושע מרגלית, אתה מכיר אותו? לא. ברסלבי כזה מאוד, sounds good to me. בא ממקום אחר, ינוקה, הוא חבר טוב של ינוקה, ושל הרב שלום ארוש, וכאלה, ואמרה, הרב ילם רמי, והיה לי פה מישהו מאוד מעניין, מאוד מיוחד, מאדם מיוחד, בעל תשובה, שהגיע מהארץ, איזה ביקור וזה, ואז אמרתי לו, והוא סיפר לי על הרב גינסבורג, שהוא כותב פניני הקטניה, והוא מאוד קרוב אליו, הוא שימש אותו וכזה. ואז הוא אומר לי, כן, והוא הרבה דיבר על האחדות של ארץ ישראל, וזה וזה, והוא אמר לי משהו מה זה יפה, אמרתי לו, גם הברסלבים עושים את זה, כאילו, הוא דיבר על חב"ד, הוא חב"ד, שחב"ד מאוד מקרבים, וכל העולם הוא מעל 5,000 סניפים, שזה אגב, תראה מה הוא עשה. כאילו, בן אדם ב-90 שנה, איזה מפעל, מה זה אילון מאסק? תראה איזה מפעל, אנשים... אני פה בזכותו. מטורף, הציל אנשים. כן, לגמרי. ואמרתי לו גם ברסלב, אז מה הוא אמר לי? אמר לי אחד הדברים הכי יפים שיש. הוא אומר לי, הם ביחד, זאת אומרת, הברסלב הוא יותר הליבה, יש מוחה ויש ליבה, זה יותר הלב, והחב"ד הם כביכול יותר השכל. זאת אומרת, יש חיבור של מוח ושכל, יש חיבור של, אתה יודע, הוא מוח שליט על הלב, והכל, אתה יודע, יורד מהזה, והברסלב הם מאוד בתמימות, התבודדות, אמת, אותנטיות. רבי נחמן, כאילו, רק שיצא לך דבר אחד של אמת, אבל אמת, לא עכשיו, זה יהי רצון, די, דבר אמת, תגיד רגע תכלס, מה הסיפור? וזה לא פשוט. לא. זה לא פשוט. זה אומר כאילו... זה הכי פשוט וזה לא פשוט. אתה כאילו... אתה מבין מה אני אומר? כאילו אתה לפעמים מוצא את עצמי. זה קטע. זה קטע מעניין. אתמול התחלנו ללמוד את הרב קוק.
אורות התשובה. נאמבר 1, אחי. אחי, אני מרגיש שהוא כאילו לוקח, והוא פשוט, הוא נאמבר 1. הוא כאילו, הוא איזה נשמה כללית, כן, שהוא לקח בדיוק. מפה ומפה ומפה כן, ומפה ומפה, כן, כן. הד צ'יף של ישראל, הד צ'יף של ישראל, אבל עזוב את זה, אחי, הוא צדיק נאמבר 1. וואו, אחי. תגיד לי, מה נעשה? הוא אמר שם, ממש רק בהקדמה, קודם כל, הוא אחד הצנועים, אתה רואה את השפה שלו, אתה אומר, מי אני ומה אני וזה, אבל כל כך בוער בי לדבר על תשובה. וואו. זה כאילו אורות התשובה, כל הספר, כל הסרט על תשובה. וואו. כל כך בוער לי לדבר על תשובה, והביאורים שם היו על העניין הזה, שכאילו המצב הטבעי שלנו, בשלושה מערכות, במערכה הפיזית, שהגוף תמיד בריא. עכשיו, אני לומד על הרבה בריאות בזמן האחרון, מהרב יובל אשרוב, כאילו הגוף הוא בריא. אז זאת אומרת, הפעולות שיש לו, כל מה שהוא עושה, הכל מושלם, כמו בטבע, הדבורה מאבקנת את הכל מושלם. אתה עושה קלקולים, זאת אומרת, יש קלקולים, אתה אוכל עכשיו צ'יפסים, אתה משן סיגריה, אתה עושה מלא שטויות, אז הוא צריך לנקות את עצמו, ניקוי רעלים וכן הלאה. אבל אם אתה מגיע למצב הטבעי, איך שהוא ברא את העולם, הכל בהרמוניה, הכל מושלם. זאת אומרת, התשובה, לשוב הזה, זה לשוב תמיד למצב הטבעי, גם במערכת הפיזית, גם במערכת הנפשית, וגם במערכת הרוחנית. זאת אומרת, שאתה במקום כזה, שאתה חוזר לטבע המקורי של הדבר, לאמת. והיום היה לנו שיחה, אתה יודע, על זין באדר, ועל משה רבנו ועל פורים, ואיך הפור התהפך, וכל העניין הזה שהוא לא ידע שמשה, הוא חשב, אמן, הוא חשב שמשה רבנו, כאילו, הוא עשה פור, כי הוא לא היה פראייר אמן, הוא אמר, אני מבין, יש גורל, יש השגחה, יש, בוא נראה, ויצא לו על היום שמשה רבנו נפטר. עכשיו, הוא הסתכל על לוח שנה, זה הדיבור, כאילו, הוא הסתכל על לוח שנה, והוא אמר, טוב, פה יש להם יציאת מצרים, פה יש להם זה, פה אברהם אבינו נולד, כאילו מלא תאריכים, זה הכל מלא, כל הסקייג'ול מלא בקלנדר. יצא לו הזמן, והוא אומר, וואי, כאילו פה אין כלום, אין חג, אין כלום, ומשה רבנו נפטר. וואו. הוא לא ידע שמשה רבנו גם נולד באותו יום. וכאילו הלימוד שם היה, אחד המשתתפים שהיה איתנו בהתוועדות הזאת, אמר, הפעולה הלא טבעית שלנו זה להיות עצובים. עכשיו, אני מהלימוד שלי, אני מסתכל, ואני אומר, רגע, שאני רואה ילדים, בדרך כלל ילד, לא תינוק, ילד, הוא שמח. אם נותנים לו משהו, או קרה משהו, אז הוא עצוב. אבל הנטורל שלו הוא שמח. כן, נכון. היום אנחנו בחיים, ורוב האנשים שאנחנו מסתכלים עליהם בחיים, כאילו הנטורל הוא עצוב, אם קורה משהו טוב, הוא שמח. אבל הנטורל, כאילו, אז זה לא באמת הנטורל. מה? הנטורל עצמו זה להיות שמח. גם נפש בהמית, ואדם נכנס... נכון, אבל גם יכול להיות הרבה טראומות שקרה לו. נכון. You know, אבל בטוח שהטבע שלו, יפה, שהטבע שלו, אם אתה לוקח אותו... הטבע המקורי, הרוחני. כן. הרוחני וגם... לא יודע, הבהמי והפיזיק, יש, אתה יודע, אחד הדוגמאות שהוא אמר, הוא אמר, לחייך, כאילו, הגרביטציה, זה כאילו, מושכת אותך למטה, האפר, היסוד האפר, מושך אותך למטה. אז כאילו, לחייך, זה סוג של מעל הטבע, אתה עושה מאמץ מסוים כדי לחייך. והרב שלי אומר, שאתה כועס, פרצוף כזה של כועס, אתה יודע, אתה מפעיל מעל, אני לא זוכר את המספר המדויק, אבל מעל 70 שרירים בפנים. וואו. שאתה מחייך, אתה מפעיל 17, 18. זאת אומרת, יותר קל לחייך מלהיות זועף. וואו. ראינו מה אני אומר? וואו. כאילו, וואו. מעניין. מעניין מאוד. כן. It makes sense to me, כן? כן. אבל מעניין. אבל יש משהו בצערנו, שבטבעיות שלנו אנחנו כן צריכים להתעלות. כי להיות שמח היום, ואהבת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב, זה, אתה יודע, אני הרבה פעמים שאלתי את זה, אני אומר, איך הוא יכול לבקש ממני דבר כזה? להפעיל רגש, איך, כאילו, זה רגש, אם קורה, לא יודע, אם יש סיטואציה, סבבה, אני שמח, אם אני עצוב, מה אני אעשה? איך אני יכול לשלוט בזה? ושתדע לך שבסוכות, היה איזה דיבור של כל האורות של השמחה מגיעים בסוכות. הייתי נראה לי אצל גלית, היינו אצלכם גם, כאילו, אמרתי, וואי, עכשיו, כאילו, אם יש איזה שער כזה, איזה וי-פיי כזה, איזה בלוטוס, שעכשיו אני שמח 7 ימים, שאתה אומר, בוא 7 ימים להיות שמח, לא קרה, אתה יודע, מדברים על אנשים שיש להם ילדים, אז לא משנה מה הילד עושה, לא משנה מה, באיזה סיטואציה בחיים, עבודה, ביזנס, זה חברים, מערכות אחרי זה, 7 ימים רק תהיה שמח. אתה אומר, בוא
זה עניין, 7 ימים, 24 שעות להיות שמח, כאילו, טיל, אנרגיות, סי. אני מכיר אנשים שזה הכי קשה להם. וואו. עכשיו, אני בטבעי שלי, כאילו, אני בן אדם פנה, כאילו, כיף, אבל אתה יודע. כן. אמרתי, אתה יודע מה, אני לוקח אתגר, שום דבר לא מזיז אותי. 7 ימים, כי יש משהו גם כיף בלהתבאס. בוא, אתה יודע, כאילו, בוא נדע לרדת. לפעמים להיות קורבן, נגיד, וואלה, איזה באסה, תן לי להתבאס קצת, תן לי, אני עכשיו בבאסה. אמרתי 7 ימים, אחר כך ציין את 7 ימים, תראה באסה. ופתאום שמתי לב, הפלא יועץ מדבר על זה, שהוא אומר, אתה יכול להחליט. מה זה שטויות האלה, איך אני יכול להחליט? ווואלה, לקחתי החלטה, 7 ימים, בגלל שידעתי שזה 7 ימים, וזה כאילו לא כל החיים, אני יכול להתבאס באיזה שלב מסוים. לקחתי 7 ימים, אני אומר לך, אגיד 100%, אבל 95% ב7 ימים, אני מבסוט טילים. וואו. והלימוד שהיה לי מזה, שיכול להיות שזה גם אחד מהבלוטוס והווי-פיי שמשפיע לשאר השנה, אחד מהלימודים שהיה לי מזה, אמרתי, בוא'נה, זה כן עניין של החלטה. אני כן יכול להחליט להיות שמח כל הזמן. זה שריר, זה עבודה, אבל אני יכול להחליט לעשות את זה כמו שאני יוצא לעבודה ועושה כסף או מבשל, או לא משנה מה אני עושה. אני יכול להחליט לעשות את זה. בא לי עכשיו לשכב על הספה, אבל אני צריך לבשל, או אני צריך לדבר עם לקוח. כאילו... יש דברים שאני חוזר לאיך שהתחלתי את הבוקר, אז נכנסתי למקווה היום, ואני מרגיש שאני בתוך המקווה, אני כולי מסביבי חסד. המים מטהורים, אתה יודע, אני מרגיש שאני בתוך my mother's womb. רחם של אמא, כן? כן. וכולי חסד, ואני מתפלל תוך כדי התפילות, השם, תעשה שכל היום הזה יהיה חסדיק, שיהיה רק חסד, כל היום הזה, שהכל יהיה קל והכל יהיה טוב. עושה 1, 2, 3, אז אני מגיע לתפילה האחרונה, ואני בתוך המים, ואני מסתכל, ואני אומר, וואלה, אני רוצה להגיע למצב, שכל מה שאני רואה, זה חסד. בגלל שזה מה שאתה עושה, כל העולם הזה. זה מה שזה. אין רעי יורד משמיים. To align myself, איך אומרים את זה? To align myself, להתיישר עם הבריאה. עם הבריאה, כן. אני רוצה הכוונה שלי עכשיו, שתעשה אותי aligned איתך, שאני יכול לראות את האמת, שכל העולם, כל מה שהולך לקרות לי היום, זה החסד שלך. זה מה שאני מתפלל עליו. יצאתי מהמקווה, יוני עדיין היה בתוך המקלחת, אני אומר, יוני, היה לי כוונה, number 1 כוונה היום, בתוך המקווה, הוא אומר, תספר לי, הוא ככה, אתה יודע, עם המקלחת, הוא אומר לו, I said that Hashem, please make it so that my day is, I see the chesed that exists in reality. כאילו שזה לא עכשיו, שאתה מפנק אותי, משהו בחוץ, תעשה לי חסד. לא, שאני יכול לראות את המצב האמיתי, את הריאליטי האמיתי, שהוא כולו חסד. תן לי רק להיות כלי, לראות את זה. וואו. זה, חידוש יפה. כן. וואו. אז בגלל זה, אחי, אני לא אומר שזה הכוח שלי, אני לא אומר שזה משהו, גם בכל הצלחה שהיה לי, גם שהתקרתי את ליאת, וברוך השם שנולד לי הילדים, ושהעסק הצליח, כל הדברים האלה, אני לא לוקח שום קרדיט. כי כמו שעכשיו במקווה, השם נתן לי את החוכמה הזאת, את הדעת, right? כן. It's all from השם, אחי. וואו. And so the reality is that everything is from Hashem, that all the הצלחות and all the good things and all the things all coming directly from Hashem. Sometimes האגו נכנס ואומר, וואלה, החיל אנא אמלוך. Right? So זה הענווה הזאת, שאתה מבין שאתה, וואלה, את הכל זה אתה, ואתה בראת את הכל, ואתה בורא אותי, ואתה מחיה אותי בחדש בכל רגע ורגע, ואתה מבין את זה, ואז פתאום חבר שלך אומר לך, בוא לפודקאסט, ואני אומר, וואו, תודה. יש לי זמן לפרסם את זה. לא, אחי, לא ציפיתי, לא היה לי שום... כן.
מחשבה על מה אנחנו הולכים לדבר. אבל אני חושב שזה אחלה כוונה, כאילו, עכשיו שאני חושב על זה, באמת בשיחה, בהתבודדות, בתפילה, לבקש, תן לי לראות את הטוב בכל דבר. תן לי לראות שהכל ממך, תן לי לראות את זה. כן. תשמע, אני חושב אתה יודע, היה לי איזה יום שישי, נראה לי לפני שבועיים, חזרתי הביתה מאיזה ארוחת ערב. רגע, הוא לא רגוע שם. אין, אתה קולט, הוא שומע רוחניות. תשמע, זה כלב צדיק. אחי, יום שבת, הלכתי לישון צהריים באיזה 3 בצהריים, אמרתי, נעשה שנץ, לפי אריזל. צדיקים, זה, הלכתי לישון שנץ. עכשיו, אני מכיר את התאורה בחדר, אתה יודע, לפי היום, כאילו, where the sun is, וזה, אמרתי, טוב, יש מלא אור, כאילו, לא נראה לי כבר הגיע הזמן למנחה, יש עוד זמן. אחי, הכלב לא רגוע, קום, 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 קום. אני אומר, עשית סיבוב של שעה, אכלת, שתית, כאילו, אין לך מה לדבר איתי בכלל. לא ויתר, אחי. העיר אותי, פתאום אני קולט 5:20. וזהו, והוא הולך למקום, יושב. כאילו, אני סיימתי איתך. וואו. הוא הולך לבית, כאילו... Man's best friend. אני אומר לך, הזיה. Man's best friend. כולו לב. It's the best. אז היה לי שישי, לפני איזה שבועיים, הייתי באיזה ארוחת ערב, גם באמת זכות, לא היה שם סידור, איזה שיעור מהחבר'ה של המרכז קבלה, ואנשים, אתה יודע, חצי ביהדות, חצי לא, אבל רובם יהודים ואווירה וכזה וזה, וקידוש, אבל אין מי שיעשה קידוש, ואין ספר. אני אומר לה, היא אומרת לי, אתה יכול לעשות קידוש? אמרתי לה, בטח, מה זה? עכשיו אני מזכה פה את כולם, איזה כיף. וג'וי שם ברקע. כמה אנשים היו? לא יודע, 30 אנשים. וואו. לא יודע, באיזה לובי כזה של קומפלקס. נייס. ואני אומר לה, בטח, אתה יודע בעל פה? אני אומר לה, כן, נעשה קידוש. בוא, חייב לעשות קידוש. וואו. ואני שם, ואתה יודע, ועושים קידוש, ועושים... בואכם לשלום, הכל, את 3 ג' פעמים על הכל, וזה, ואנשים לא מבינים, ואני אומר להם עוד אחד, אל תוותרו, זה, יש עוד אחד אחרון, עכשיו מורידים את המלאכים, את צחוקים, ואנשים כאילו, אתה יודע, נראה לי, היה שם אנשים פעם ראשונה ששמעו קידוש, ופותח את ידיך, ומוציא, וכל הטקס. וואו. אמרתי, איזה כיף, ואז אני חוזר הביתה, אני הולך ברגל, מי שהכרתי שם, הולכים ברגל חזרה פה לאזורית, זה איזה 20 דקות הליכה, ואני מוצא איזה, ופתאום היא ממש לקראת הבית, היא מוצאת איזו חבורה של נשים מבוגרות, כאילו אימהות, 50, משהו, 60 אפילו. ואחת מהאימהות מדברת על איזה לימוד שהיא למדה, וכאילו, היה להם איזה דיון על איזה משהו. ואני אומר לה, מה מעניין אותי, על מה אתם מדברים? והיא מדברת איתי על פתאום, על המגיד ממזריץ'. אני מוצא את עצמי יום שישי, כאילו, אני אומר, בוא תראה, איפה, מה קורה פה? אני מדברת איתי על המגיד ממזריץ', אימא, ונכנסת לזה, ואני אומר, וואו, איזה כיף, מישהי שכאילו, אתה יודע, עכשיו, אתה לא מדבר איתה, וזה, כן, סבבה, כסף, חרט. לא, והיא אומרת לי, המגיד מזריץ' על איזה תלמיד שהיה, שהם ישבו בארוחת ערב, והמגיד מזריץ' פתאום אחרי איזה שעתיים, כאילו קולט שהוא לא אוכל, הוא אומר לו, למה אתה לא אוכל? והוא אומר לו, לא הביאו לי כף. לא הביאו לי כף. אז מה המגיד מזריץ' אומר לו? תדרוש. כאילו כל הלימוד היה של, אתה צריך לעשות מצווה עכשיו, אתה צריך לאכול, אתה צריך, תדרוש את זה, תדחוף לעשות את המצווה הזאת, תדחוף, צריך לאכול, אתה מבין? אני חוזר הביתה, הייתי צריך ללכת לעוד איזה מקום, אמרתי, אין לי כוח וזה, אני אגיע הביתה, 11:30 בבית, בלילה, אני מגיע הביתה, אחי, ואני יושב, הבאתי כמה דברים, אתה יודע, כל מיני טאפסים כאלה, וזה, היה לי איזה מנץ' פתאום אחרי הארוחה, אמרתי, אני יושב, אני פותח חומש, אני קורא את הפרשה, 11:30 בלילה, אני יושב עם עצמי, אני עם עצמי, לא מסתכל עכשיו אישה, זה עניינים, אני אומר, אחי, ירד לי דימה, שאני פותח את הספר, ואני קורא את הפרשה, וחומש רש"י, ואני קורא את הפירוש, וכל כך כיף לי, שאני אומר, אני כאילו עוצר רגע עם הלימוד, ואני אומר, בונו של עולם, קודם כל, תודה ששמת אותי, ונתת לי את הזכות הזאת, ליהנות מ-11:30 בלילה, יום שישי, אין טלפון. אתה יודע, אכלתי בכיף. אני בא מרקע חילוני, והכל פתוח, והכל טוב, ואתה ב-LA, ועושים כסף טוב, ואתה יודע, נראה סבב. בכיף יכלתי להיות בצלע של חברים עכשיו, בהוליווד, על איזה קומפלקס, ובחורות, וכל מיני, ושקר והבל, בכיף, זה כאילו הכי קל, והכי מתבקש, כאילו, זה הכי מתבקש. אני אומר לו,
אני יושב 11:30 בלילה יום שישי, וואו. לבד עם עצמי, מנשנש איזה טפנז, זה ניצוץ של קלמטה, יהודי. ככה, בוא נדבר על עם מה איזה אכלת. סביצ'ה מלידרס, כן, עם, אתה יודע, עם הזה שלו, עם האלה. ואני קורא, ואני יושב עם חומש, ויש לי דמעה בעיניים. ואני אומר, תשמע, כאילו, וואו. ולמה הזכרתי בזה? שאתה כאילו בסיטואציה, זה לא מובן מאליו. אתה בסיטואציה במקווה מדבר עם חבר שלך, אתה אומר לו, תשמע, היה לי חידוש. זה לא שיחות שרוב האנשים עושים. נכון. אתה מבין מה אני אומר? know. כאילו, איזה זה מיוחד. כיף לדבר את הדברים האלה, האמיתיים האלה, הרוחניים נכון, האלה, נכון. להיות בסביבה כזאת שאנשים מבינים מה אתה מדבר איתם בכלל. זה לא מובן לי מאליו בכלל. נכון, אחי, בגלל זה אני אומר שהקהילה פה ב-LA, אחת הקהילות ממש. המדהימות בעולם, אחי. אני הסתובבתי הרבה, יש פה משהו מיוחד, אנשים פה מחפשים את האמת. אתה יודע, הרב שלי, רבי זיינס של סולה, כן. אז הרבה מ-LA הלכו לפלורידה, כי אין שם מיסים של המדינה, ואתה יודע, זה מדינה רפובליקן, ואתה יודע, פרו-ביזנס וכל הדברים האלה. ותמיד רבי זיינס מדבר רע על פלורידה, הוא אומר, זה גיהנום, זה גיהנום. באמת? לא, סתם, זה בדיחה, זה כבר הגיע למצב של בדיחה. אז, אבל כשאני הולך לשם, אני הולך למיימי, אני רואה פה פרדייס, אחי, פרדייס, גם נקי. אתה יודע, אוכל מדהים, יהודים מפוצצים, אנחנו שולטים שם על המדינה. מה הבעיה? כאילו, מה? אז הוא הסביר לי פעם, הוא אומר, אתה יודע מה שמיוחד ב-LA? ב-LA, במיימי, יש להם את כל הגשמיות. הכל מתוקתק, הכל יפה, יש להם ברוך השם, הכל בסדר. הם לא מחפשים, לפעמים אני מרגיש שהם לא מחפשים את האמת. הם לא מחפשים את האלוהים. הם לא... פה ב-LA יש פה חשק שאנשים סקרנים לדעת את האמת. חשבתי על זה המון, אמרתי וואלה, מה זה צודק? כאילו אנשים פה, כן, יש פה LA סטיגמה של הוליווד וכל הדברים האלה, אבל בתוך זה, יש פה משהו, אתה יודע, מיוחד, יש אנשים מדהימים. כן. אז אני מאוד, אתה יודע, כשגדלתי פה, ואתה יודע, כל הסיפור הזה שסיפרנו על הפי מיניון וזה, אז כל החיים הכרתי אנשים שאני לא מוצא בכל העולם. גם כשאני הולך לארץ, אתה יודע, אני מנסה ללכת לשם בפסח, כי אנחנו סגורים, אז יש לי הזדמנות ללכת עם המשפחה. זה הכי טוב בעולם. להיות בארץ זה number one בעולם. עדיין, מתגעגע קצת לקהילה שלי פה, לאנשים כמוך, אחי. כן. באמת. השם יודע איפה לשים את כל אחד. את מי. מעניין מה שאתה אומר על מיימי, כי בחוויה שלי, מה שאני חושב על LA, זה כאילו איפה שיש מלא, אני אגיד את האמת, איפה שיש מלא טומאה, כן. אז שם יש גם הכי הרבה קדושה. נכון. כאילו זה לעומת זה ברשם. זאת אומרת, אבל יכול להיות שבמיימי זה כאילו באמצע החלום, אתה מבין? כאילו... כן. לפעמים פה אתה מגיע לסוף החלום, אתה אומר, אוקיי, זה לא זה. אתה דווקא מחפש את ה... כאילו, אתה אומר, טוב, הבנתי מכוני, טוב, הבנתי זה, טוב, הבנתי בית יפה, טוב, הבנתי את זה. זה לא זה. אז יכול להיות שפה אתה מגיע מהר מדי ללא זה, שזה טוב, ואז אתה אומר, טוב. מה כן? מה זה כן? יכול להיות במיימי זה כזה, רגע, ועוד פנטהאוס, ועל הים, ועל המרינה, ועל הפה, ועל השם, ואתה כאילו, אתה עדיין בתוך החלום, אז זה יותר מדי מעסיק אותך שם, שאתה לא מצליח להגיע הנה, השגתי, כי מי האנשים ששואלים את השאלה הזאת של, מה קורה פה? לאן כל זה הולך? זה או אנשים, זה בדרך כלל אנשים שהגיעו מהר מדי, לחלומות שלהם. כאילו, השיגו כבר הכל. נכון. טוב, מה עכשיו? טוב, חשבתי שיהיה 100, אז יהיה 200, אז יהיה 300, אז רוצה 100, מונה, רוצה 200, רוצה 400, כאילו, הגיע כבר לזה. ויכול להיות שפה יש, בגלל שיש יותר מדי חומריות, בגלל שיש יותר מדי money וביזנס, ואתה יודע, הוליווד וטירוף, דווקא בגלל זה, יכול להיות כאילו, אתה יודע, הנקודה הזאת מתעוררת. יפה.
מעניין, very מעניין. מעניין. זה מאוד מעניין. That's very interesting, אחי. מעניין אותי, הריליישנשיפ, כאילו, אני נמצא עכשיו באיזו סיטואציה, מעניין אותי, בריליישנשיפ שלך עם ליאת, האתגרים, הקשיים. וואו, היה לנו. מה עזר לך, או איך אתה רואה קשר יהודי, כאילו, מה לעשות? איך עדיין ליצור את ההתקרבות הזאת, גם שמרוחקים, איך לדבר על הדברים, ושבאמת הדבר, גם אם לא מסכימים, כאילו, איך לך זה עבד, מה עבד לך? אני חושב שזה כמו זרע, כדי to grow כאילו, זה צריך להתפרק לגמרי, נכון? בתוך האדמה. זה צריך, וואו, יפה. you know? אז אני חושב שאיך שאנחנו מתחתנו, כאילו, הכרנו אחד לשני, ראיתי אותה, ראיתי יפה, ראיתי שהיא באה ממשפחה טובה, רציתי להתחתן איתה, אבל לא באמת הכרתי אותה, לא באמת הבנתי את החסרונות שלה, את כל הדברים, וגם הפוך, כמה זמן יצאתם? יצאנו 5 חודשים עד שהתארסנו, ואז עוד חצי שנה עד שהתחתנו. אבל זה היה long distance. אז ברוך השם, כן? זה היה... אז הרבה שיחות. יכולנו, המון, כל יום פייסטיים וזה. אבל ראיתי את ה... כל הזמן הזה, שאלה, כל הזמן הזה, אין תקלים בכל השיחות האלה, זה אני לא מסכים, זה לא נכון. ראיתי כן כמה... התקשרת, לא התקשרת. ראיתי כמה דברים, אחרי שהתארסנו וחיפשתי בית, ראיתי כמה דברים בהתחלה שאמרתי, אולי, you know, like, זה קצת, זה יהיה לי קשה, כאילו, להתמודד עם הדברים האלה, אבל זה כמו yellow light כזה, שאתה מסתכל ואומר, אוקיי, this is something that אני לא רגיל לזה, וזה יכול להיות הטבע שלה, ואני צריך להתמודד עם זה, ודיברנו על זה, אבל זה לא, אתה לא נכנס לקישקז בשיחות האלה, כי אתה עדיין בדיסטנס, שאתה בדייטינג, אז יש לך דיסטנס כזה. ברגע שהתחתנו, פתאום גרים ביחד, אז כל זה באמת משפיע על הריליישנשיפ לגמרי, כי אתה רואה את כל הטבע של הבן אדם, בבת אחד, בום, אבל אתה בתוך ה-commitment כבר, אתה כבר committed, אתה לא עכשיו יכול להגיד, לא מתאים לי, לא, אתה committed, you're married, אתה צריך לעבוד על הדברים האלה, כך שנים, אחי, נדלי רק לפני יומיים, שאלתי אותה, איך את רואה את היחסים בין אמא ואבא? And she said, good, Baruch Hashem. I remember when I was younger, you guys would fight a lot. וואלה. Yeah, she remembers when she was younger. I said, what do you mean? She says, no, you guys in the room would be screaming וזה. אפילו לא שמתי לב שהיא שמה לב, כאילו, שהיה לנו ויכוחים כאלה. And I said, did it scare you? Like, yeah, it scared me. I said, but now you feel good? I said, yeah, now I feel good. So נראה לי שהגענו למצב שאנחנו לגמרי like, שוברים את הטבע שלנו כדי לאחד, ואז שבאמת החלטנו שאנחנו חייבים באמת להתחבר, אז אני צריך להוריד לגמרי את האגו שלי, ואת צריכה לגמרי להוריד את האגו שלך, ואנחנו בונים מחדש, כמו הזרע הזה שמתפרק בתוך האדמה, ופתאום יש עכשיו פירות וכל הדברים האלה. נראה לי ככה זה עבד אצלנו. ועכשיו, אתה יודע, יותר מ10 שנים, כמעט 11 שנה, השנה הזאת זה 11 שנה שאנחנו התחתנו, אנחנו באמת, יש לנו קשר, כן, אנחנו רבים לפעמים על דברים, תמיד יהיה, אבל החיבור שלנו, אני יודע, כל הלב וכל הכוח שלי, שהיא רק מחפשת את הטוב בשבילנו, והיא יודעת שאני ככה בשבילה,
ואני מבין את מה שהיא צריכה, והיא מבינה את מה שאני צריך. וברגע שאנחנו מסוגלים להסתכל יותר ממה כמו relationship עם השם, אנחנו לפעמים רוצים את מה שאנחנו רוצים מהשם, אבל לא רוצים לתת את מה שאנחנו חייבים לתת. ברגע שאתה מפרק את עצמך, את האגו שלך, ואומר, I want to be connected to you. לא אכפת לי עכשיו מהרצונות שלי, את האגו שלי, את הטבע שלי. אני מוכן עכשיו לוותר ולהקריב את כל הדברים האלה, כדי שיהיה לנו חיבור. אז פתאום יש גן עדן, אחי. וואו. זה ממש ככה. אתה מבין מה זה? הוא שומע אהבה, הוא שומע זה, זוגיות, הוא כבר לא יכול. יש לי אלה בפודקאסט, נראה לי, אני אשחרר אותו בפודקאסט, זה יהיה חלק מה... תירגע. לאט. חייב להיות במצלמות גם. אופה. יאללה, צ'ה, ארצה. לא זוז. איך הבנת שזאתי? גם לא חשבתי על זה יותר מדי. בן כמה היית שהחלטת שזאתי? אני הייתי הכרתי אותה בגיל 25, התחתנו בגיל 26. היה לי כל מיני, אתה יודע, חלומות של יחסים לפני שהכרתי אותה, כן? חיפשתי מישהי, אתה יודע, בצורה של פארטי ופאן, ויכולה לטייל ודברים כאלה. ואחרי כמה relationships הבנתי שזה לא מתאים לי. ואת הערכים היסודיים שאני מחפש, הם שונים ממה שחשבתי, התבגרתי, ואז הרגשתי, אתה יודע, כולי לב, כן? לא חשבתי על זה יותר מדי, הבנתי שיש פה מישהי, שיש פה attraction, כן? אני לא עכשיו, אני חייב שיהיה לי attraction. שיעת חן, כן. כן. יש לה, אתה יודע, לב טוב, ואישה טובה, והיא רוצה את הטוב, כאילו, זה מה זה על בסיס כזה, וגם היה לנו צחוקים וכל מיני דברים כיפים גם על הדרך, ועם זה אמרתי, זה מישהי שאני יכול לגדל איתה משפחה, זה מישהי שאני יכול גם, יש לנו גם כיף, יש לי גם attraction, וגם מישהי טובה שבאמת אני יכול לתת לה את הלב שלי, והיא לא תהרוס את זה, כן? היא לא תעשה מזה סמודי. אז, ומזל שאתה יודע, לא הבנתי כמה אנחנו מתאימים עד אחרי 10 שנים, כאילו. רק לאחרונה הבנתי, וואו, לא הבנתי כמה זה מתאים לי, כאילו. כמה השם עשה את זה פרפקט שידוך, כאילו. עד מה ששמעתי מהאחיינית שלי בארץ, היא אמרה לנו כאילו משהו שבאמת השפיע עליי. היא אומרת, היא בת 16, 17. היא אומרת, לא, הקשר בין ליאת ולני זה משהו, זה מה שאני מחפשת, כאילו. וואו. זה משהו כזה. You know, like, relationship כזה, זה מה שאני מחפשת. אז כאילו, גם אנשים רואים את זה, אמרתי, וואלה, like, זה לא רק אני רואה שיש פה משהו מיוחד, you know? שזה היה לפני או שזה עכשיו? לא, זה לפני שנה, בוא נגיד. לפני שנה. כן. Yeah. אז מה היית ממליץ לאנשים שעושים דייטינג? שמע, אני לא, עכשיו זה עולם אחר לגמרי, לא היה לי את כל האפים ואת כל הדברים האלה. אני חושב שבכל דבר, לא רק בדייטינג, אם אתה באמת מתחבר לקדוש ברוך הוא, ואתה
שואל אותו להדריך אותך בדרך הנכון, שתהיה aligned בכל החסד שיש בעולם, ושהוא נותן לך עצות, ורבי נחמן אומר, בערבית אתה אומר, ותקננו מלכנו בעצה טובה מלפניך. אתה צריך באמת לעשות כוונות בתפילה הזאת. ותקננו מלכנו בעצה טובה, תביא לנו עצות טובות. תדריך אותי בדרך הנכון. לא יותר מדי חוכמות, לא יותר מדי, כי אתה יכול, I could have psyched myself out, נכון. מיליון פעמים. אני אומר, זה מסמן את זה, וזה red flag, וזה זה, תלך על, איך עשינו את זה 2000 שנה, 1000 שנה, כן. פשיטות, arranged marriages, כאילו, זה משפחה טובה, זה גבוה, ופתאום מסתדרים איך, וטרסט. כי זה על בסיס של trust. כן. זה לוקח המון עבודה בשבילי שאני מאוד תאוון, אני מאוד, אתה יודע, שמירת עיניים זה עבודה, כל יום אני צריך לעבוד על שמירת עיניים, שמירת הלשון, וזה לוקח המון עבודה, אבל אתה, כמו שהריליישנשיפ שלך עם השם, אתה צריך להקריב את עצמך, את הנפש הבהמית, כדי שיהיה לך באמת גן עדן, you know? אם אתה באמת עושה את העבודה הזאת, ואתה מתחבר עם הבן אדם, והיא מבינה אותך, ואתה מבין אותה, ואתה יודע שהיא טובה, כן? במקור, אתה רואה עליה שיש לה לב טוב, וזה גם לא הכי קל בעולם, כי זה לא טוב, כי אתה לא גודל ככה. אתה צריך להיות קצת טנשן. הגעת ומצאת את יש קצת, אוקיי, זה לא מתאים לי, כי זה טבע אחר, זה טוב. זה טוב. זה טוב. כן. You know, גם לילדים. היא מאוד גבורה איתם, ואני מאוד חסד איתם, וזה... נשים בדרך כלל גבורות, זה קטע. כן, כן. כל הזוגיות שאני רואה, היא הגבורה. ברוב המקרים, במערכת יחסים, בהורות, בזה, זה הדינים. זה הגבר, מה, רק תני לו, תשחררי לו. קטע. כן, כן. גם אברהם ושרה, מה זה היה ככה, זה כאילו מאוד... נכון. לא, קח אותה. תקשיב לשרה. Right. קח, תעיף אותה ותעיף את הישמעאלי הזה וזה ככה. כאילו, והוא כאילו, מה זה הבן שלי? אני כולי חסד. אני עוצר הכל, עוצר את השיחה שלי עם הקדוש ברוך הוא, להביא את העובדי אלילים האלה עכשיו, לא יודע שזה מלאכים, הכל עוצר בשביל זה. לקחת את הבן שלו ולגרש אותם? אתה יודע מה זה? זה ניסיון זה? תקשיב לה, הוא אומר לו. וואו. והיא יותר גבוהה. שרה אימנו, הייתה יותר גבוהה בנבואה מאברהם, היא הייתה יותר קרובה בזמנים מסוימים, והוא היה עמודו של עולם, הוא כאילו הכל עליו ישב. הראשון שאמר, הייתכן בירה ללא שליט, הייתכן דבר כזה שאין פה קדוש ברוך הוא, שאין פה משהו, אין עוד מלבדו, שאין פה אחד ששואלת על הכל, והיא הייתה יותר גבוהה. וואו. גבורות. מעניין. אני עדיין לומד את זה, אני עדיין, אתה יודע, מנסה לגדול בעניין הזה, וכל יום אני מנסה, אתה יודע, לאט לאט. וזה הכי טוב, אחי. זה הכי טוב, זה הכי טוב, זה הכי טוב. Find the compliment, find the person that compliments you, you know? שאתה, אם אתה רק ככה, you know, just like vibing all day long. נכון. אז אתה לא... There's no work. There's no work. אין אבל, כן. אתה צריך לגדול. אתה צריך... זה קורה... באנו לעולם הזה כדי לגדול, you know? זאת אומרת, דווקא מישהו שמזהה, ששם לך מראה על הדברים גם הלא טובים. That's my girl. כאילו... אחי, אתה יודע כמה... זה לא סבבה. שם לך נקודה. Number one. אחי, she's the one who puts me in my place more than anyone. במצב שאני נמצא... שכל אלה, אתה יודע, לני, ואני, ומזמינים אותי לפודקאסטים, ואני פה יושב, ואני יודע שיש מישהו בעולם שאני לא יכול לשקר לה, כי היא מבינה, היא יודעת, והיא יכולה תמיד, to call me out on my shit, תמיד. She's number one. And I respect it, and I appreciate it. אני מקבל את זה. לפעמים לא. לפעמים. אבל זה מה שעוזר לך להתפתח. כן. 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 And, not to mention, ששמענו איך היא הייתה שם, from the beginning, שזה עזר לי
עד היום הזה, להעריך אותה יותר. אמרתי, וואלה, לפני 10 שנים, אף אחד לא הכיר אותך, לא הצלחת בשום תחום, היא האמינה בך, היא עברה לפאקינג ניו יורק, הייתה איתך כל הדרך, כאילו, באש ובמים. So she deserves all the כבוד, כאילו. נכון. You know? And so when she gives me מוסר, אני לוקח את זה. I'm listening. זה מהרבי, אחי. זה גם רבי, אשתי, you know? כן. Yeah. תשמע, אחי, איזה כיף. איזה כיף. אני יכול להרגיש כאילו, אתה יודע, שבועיים עכשיו לשבת, יש לי עוד מיליון שיחות לדבר איתך עליהם. וזה ברוך השם, באמת תודה, אחי. זה היה ספיישל, אחי. לא ידעתי כמה ספיישל הולך להיות, אבל באמת הצלחת לפתח אותי. אתה, אחי. No, really, אחי, באמת, אתה בן אדם מיוחד, אחי. You know, איתך במיוחד, אני רואה הרבה דברים טובים. אני חושב שיהיה לך זוגיות, שאני הולך לעשות אותך פודקאסט, איך אתה עושה זוגיות כזאת יפה, ואיך אתה מגדל ילדים כאלה טובים, צדיקים, חמודים, איך אתה עושה את זה. באמת, אחי, אתה מיוחד, אחי. ברגע שהתקלתי אותך בפעם ראשונה שבאת לבית כנסת, אני זוכר, לא הכרת כלום, לא ידעת איך לפתוח ספר, כלום. מה הם עושים פה? איך זה כזה מהר? שלומי הורמס הביא אותך, נכון? כן. הוא אומר לך, הנה, קח אותו, בא למדינה הספרדי, ישבת לידי, ברוך השם, thank God, שהשם באמת נותן לנו את האנשים הנכונים בחיים שלנו, and I'm so grateful, אחי, שאתה בחיים שלי. ותודה שהזמנת אותי, ותודה שאתה נותן לי לדבר ככה, ואתה מביא לי השגות וחידושים, ובאמת, היה לי ממש טוב. חיים שלי. תודה, אחי. תודה שבאת, ואני לומד ממך המון, ואני חושב שכאילו יש משהו בלב הזה, שאני מאוד שכל, שזה, לא יודע מי להגיד תיקון, אבל זה משהו שאני מאוד, אתה יודע, להוריד את הקליפות האלה של הלב, ולהתחבר ללב, ולהתחבר לתכלס, ולתמימות, ואל תחשוב יותר מדי. אני very כאילו thinker. ויש לי את הצד הזה, אתה יודע, אומרים כאילו, אם אתה רואה את זה בי, יש את זה בך. אז אם אני רואה את זה בך, יש את זה בי, כאילו, אתה יודע, אתה איזה extension של הפנימיות שלי, ואני שלך, כאילו של הנקודה הזאת. ואיזה כיף שבאת, אחי, ואיזה כיף שבעזרת השם, שכל העולם, שמי שירצה, שישמע את החידושים האלה, ואת הרגשת, אחי, שאתה מדבר בבוקר עם השם, בדרך הארוכה הזאת, ובאוטו, זה הדבר הכי משמעותי. אם יכולתי להעביר מסר, או... To summarize. כן. כאילו, משהו שאני יכול באמת לתת לעולם עצה, זה באמת התבודדות עם השם כל יום, you know? ללכת או בבוקר או בלילה, לא משנה מה, אתה צריך להתבודד לגמרי, לדבר עם השם כמה שאתה יכול, וזה באמת number one, זה number one, זה הפך לי את החיים, מי ייתן ונתבודד המון, ונדבר עם השם, ונגיד דברים של אמת, ובאמת נודה ונראה את הטוב. והחיים שלי, תודה שבאת. תודה שבאת. מקווה ממש. מקווה שהכל יהיה לתועלת, שיהיה לנו זין באדר שמח, מתי שלא תראו את זה, מתי שאני לא אעלה את זה, כי הכל פה אין זמן, אין מקום. כמו בתורה, אנחנו אין זמן, אין מקום. ותודה שהקשבתם לנו, ותודה לכם. תראה בפרק הבא.